יש שיגור ושידור ושיעור ושקלול לשיעור, בעזרת השם, נעשה ונצליח, והקדוש ברוך הוא, וואי, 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 כמעט שברתי את הטלפון עכשיו, וואי. זה, איי, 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 ככה זה. טוב, אנחנו נתחיל שידור חי, רגע, אני אסדר את זה פה, עד שפה יעלו, יעלו ויבואו, אני אעשה פה סיום. רגע. טוב, יש מישהו בבית? אני רק אמחק את זה. אני מציע לכולם, אלה שנמצאים פה, שיעברו. שנייה. רק רגע אחת, נקווה שיהיה בסדר, שנייה. רגע אחת, כל פה מסובך ומתוסבך, זה כיוון בקה. נפל לי הטלפון פה. נקווה שישמעו. טוב, יש מישהו? רגע. שנייה. ככה זה, עד שיהיה אופן, ככה זה יהיה. רגע. טוב. אנחנו איכשהו מתחילים. מקווה שכולם פה. רגע. יש שידור ויש שיגור ויש שיעור. יעלו ויגיעו ויבואו וישמעו. רגע, שאני אוכל לראות את השידור. עכשיו אני מתחיל לראות. מסובך כל הסיפור הזה. אני אוכל לראות את התגובות. ערב טוב לכולם. אני לא מצליח לחבר את המכשיר החדש, יש פה עוד כמה דברים, אתה שואל שאלות. אנחנו בעיצומם של מה שנקרא לעשות ולהחליף ולסדר שהכל יהיה בסדר. אני אומר שכל אלה שנמצאים באתר הרגיל, עדיף שיעברו לאתר מפתח הגאולה. אני לא יודע אם אתם שומעים אותי או לא שומעים אותי. רגע. שושה, רואים, שומעים? יופי, בסדר גמור. רק תדעי שאת יכולה לראות יותר טוב במפתח הגאולה, אני אומר לשושה ולכולם. טוב, אנחנו, מי ששמע את השיעור, קודם כל אני אגיד כמה דברים. השיעור, לפני שמתחילים אותו בכלל, יהיה לעילוי נשמתם של החיילים המסכנים האלה ש... וכל האנשים שנרצחו ונרצחים פה על ימין ועל שמאל, ויהיה לעילוי נשמתו של היום תדליקו נר לרבי יצחק אבוחצירא, שהוא יש לו את ערק הסגולות, מי שמכיר, זאת אומרת מי שאוהב את העניין של סגולות וכאלה, זאת אומרת שיקח בקבוק ערק, יכתוב עליו את המשאלה שהוא מבקש, כל אחד את מה שהוא צריך ו... חושב שיעזור לו, ירשום על פתק ועל גב הבקבוק, ידביק את זה, ישים את הבקבוק ליד הנר שהוא הדליק, יקשיב לשיעור, או בכלל זאת אומרת, יעסוק בתורה וחסדים ומצוות, בגמילות חסדים, בצדקות. מי נפטר? אבא של מי?
אבא של שיר? אז נעשה את זה גם לעילוי נשמתו, מה שמו? וואו, אני אצטער לשמוע. עילוי נשמת יוסף בן בת שבע. אני משמיים תנוחמו בעזרת השם. ימים קשים, הימים האלה. אבל הקושי הוא לקראת הסוף. יוסף בן בת שבע של רבי יצחק אבו חצרה, של אשתו של החלבן אדית דובה בת אל קרות, של כל הצדיקים שהשבוע הזה זה מועד פטירתם, גם הרשש הקדוש וגם כל מי שנהרג פה והלך פה בדברים האלה. עכשיו, באמת, משמיים תנוחמו וששם יניחהו בגן עדן. באמת מצער לשמוע. טוב, הדברים האלה עכשיו שאנחנו הולכים לדבר עליהם, זה מלבד הדברים שאנחנו מתעסקים בהם בתקופה הזאת. הדברים הקשים האלה, אתם מכירים, יש את השיר הזה, ואפילו באסתרה, שבתוך האסתרה, גם שם אני נמצא. זאת אומרת, תדעו שבכל הדברים שאנחנו עוברים, הקשים שאנחנו עוברים, גם שם בורא עולם נמצא, גם שם הוא נמצא. ולא לשכוח לרגע ולא לחשוב לשנייה אחת, שעם ישראל חלילה יתום ועזוב. אני הייתי מבקש מאלה שנמצאים באתר השני של מפתח הגאולה, של אופתפלש, יעברו למפתח הגאולה. כי עכשיו לא מה שאני צריך לעשות, זה לראות, רק שנייה, מצטער שהכל קצת היום בבלגן, אנחנו נסדר את הבלגן הזה, הכל יסתדר בקרוב, בעזרת השם, תכף נראה. רגע. מי זה יעקב? נשמת יעקב בן מרים. יעקב בן מרים, אבא של יאנה. אני אומר ליאנה, אני אומר לקוטי, תעברו למפתח הגאולה, התמונה תהיה יותר טובה, בעזרת השם. ככה גם לי יותר קל לתפקד עם כל הדבר הזה שפה. אני משדר משני המקומות, אבל עדיף להיות במפתח הגאולה, כי שם זה יותר, אני אומר, כל אלה שרשומים עכשיו פה, שיעברו למפתח הגאולה, זה באתר בפיסטוק, עדיף, תוכלו לראות את זה ברחב. כן, את במפתח שושה, במפתח הגאולה, כן. טוב. אז כמה דברים, ודברים חשובים. מה שאנחנו עוברים, מה שאנחנו חווים, כל התקופה המטורללת הזאת. מה שהתעוררנו בבוקר לשמוע את הנה אסי הגיע, בזמן לא ראינו אותך אסי, לא שיגרת, איפה היית? בחוץ לארץ. אסי המשגר האולטימטיבי, פשוט נהדר בכל התקופה האחרונה. טוב. גם לציר, נכון, אז יש לעילוי נשמתו של שמעון בן מלכה, בסדר גמור. לעילוי נשמתו של שמעון בן מלכה, אבא של צירה, ושהשם יניח כל נשמותם בגן עדן, אמן ואמן. ופה אני רק מזכיר עוד פעם מה שרציתי להגיד קודם, קחו בקבוק קרק, תכתבו, תדליקו נר לרבי יצחק אבוחצירא, תרשמו מה שאתם צריכים, כל אחד איזה בקשה או שתיים, נשים ליד הנר בבקבוק, יכתוב על ביק או שיכתוב על תווית הבקבוק, ויעשה נדר שכשתתקבל משלטו, הוא יפתח את הבקבוק ויעשה סעודה או יעשה
איזשהו משהו לכבוד זה שהצדיק נענה לו, הוא נענה לה ושמר את הבטחתו וקיים אותה. אז בעזרת השם, תעשו את זה, זה הרי אף פעם לא מזיק, נכון? צריך להבין שזה לא מזיק. מה שאתה עושה, יש דברים שנקבעו, התקבעו עם השנים, וכדאי לעשות את זה. טוב, עכשיו שניגע רגע במצב שלנו, בואו ניקח את זה. מחר זה, קודם כל, אני רוצה לדבר על כמה דברים, מחר זה ערב ט' בשבט. מה שאנחנו קוראים לו ט"ו בשבט. ממחר, זאת זה תאריך חזק מאוד, ועד ראש חודש, אדר א', יש תקופה מאוד מאוד חזקה, שאני רוצה רגע להסביר בגדול מה קורה. החג הזה הוא חג לא פחות מיום כיפור, הוא לא פחות מראש השנה. למרות שהסתירו אותו, הכביאו אותו, מי שפה מנהל לנו את החיים הרוחניים, כולל הרבנים למיניהם, הם צמצמו את החג הזה לפירות יבשים. עכשיו תראו. כתוב כי האדם הוא עץ השדה. האדם הוא מין סוג של עץ הפוך, שהשורשים שלו באים מלמעלה. העץ שגודל מהקרקע, השורשים שלו בקרקע וראשו כלפי מעלה. האדם, השורשים שלו הם בשמיים, רוחניים, והכלפי מטה שלו זה הענפים, העלים והפירות. כל אלה נחשבים המצוות שהאדם עושה, ונחשבים למה שהפירות שהוא מביא, הילדים שלו, מה יוצא מהם, והקטע הוא שהאדם עץ השדה. אני עכשיו אגע בדבר שאנשים לא כל כך מכירים, ונעשה עם זה את ההבנה הזאת בשיעור הזה. יש ארבע ראשי שנים אמה, ככה כתוב במשנה. ולכל ראש שנה יש לו תפקיד, יש ראש חודש חודשים, כמו חודש ניסן, יש ראש השנה שלפני כיפור, ויש ראש השנה לאילנות. ראש השנה לאילנות זה ט"ו בשבט. ארבעה ראשי שנים המה, הם ארבע מועדים זמנים שבעולם הרוחני יש מעבר, הרי כשהשמה יוצאת מהגוף, מה קורה איתה? היא עולה למשפט, תבינו דבר אחד, במקום שהנשמה עולה אליו, יוצאת אליו, מסתלקת אליו, במקום הזה אין זמן. כשאין זמן, זאת אומרת, יכול במושגים שלנו שעות, שבועות, ימים, ופה זה דקות. שם אין זמן, אז לא סופרים את הזמן. קשה להבין את זה, אבל זה ככה עובד. עכשיו, שימו לב מה קורה. כשהאדם עובר את המשפט שלו, אנשים חושבים שהוא יוצא לבית הדין של מעלה, הוא דיבר לשון הרע, הוא עשה את כל הצרות שאנשים עושים. אז תדעו לכם שגיהנום וגן עדן זה מקומות שנמצאים, אבל לא בהכרח מי שרשע הולך לגיהנום. זה רשע במצב טוב הולך לגיהנום. הרשעים, רוב הרשעים, או רוב האנשים שנשמתם יוצאת במשפט של מעלה, לפחות האנשים, אנחנו נלמד זכות על עם ישראל, שהדברים האלה במשפט של מעלה נקבע לאיזה גלגול, על פי טיב המעשים שלו, הוא הולך להיות. זאת אומרת, הגלגולים הם בעצם כל מה שהאדם מכיר בסביבה שקיימת כאן. זה יכול להיות סלע, זה יכול להיות עציץ, זה יכול להיות כוס מים, זה יכול להיות הים, זה יכול להיות כל דבר שהוא נמצא בארבעה השלבים שבהם נמצא העולם שלנו. הוא נמצא ראשית בדומם, אחר כך בצומח,
אחר כך בחי, ואחר כך במדבר. הגלגולים אצל אנשים מתחילים בדרך כלל הקיצוניים, והגלגול הקשה ביותר הוא גלגול בתוך דומים. יש גם שלב ביניים, דיברנו על זה בעבר, אבל אנחנו כרגע זה לא אשים. עכשיו, בין הזמנים האלה, ראש חודש שבט הוא ראש חודש האילנות והפירות. כי התוצאה של האילן, אותו עץ השדה, הם הפירות שהוא מביא בימי חייו. עכשיו תראו, העניין בתוך השלבים האלה של אותו מה שנגזר על אותה נשמה שהיא עוברת מדומם לחי, סליחה, מדומם לצומח ומצומח לחי ומחי למדבר, יש מועדים. כל זמן כזה ראשי שנה אימא. זאת אומרת, אדם שנגזר עליו תקופה מסוימת להתגלגל באיזשהו אבן, באיזשהו סלע, באיזשהו אר, באיזשהו מקום, לפי העונש, לפי ההתנהלות שלו בחיים. למשל, אדם צעקן, אישה צעקנית, ואנשים רגזניים, בשביל ללמד אותם לשתוק, מגלגלים אותם בדומם. איש צעקן, אישה צעקנית, בחרחר ריב, אלה שמתעסקים בעצבים, שהיא העבדה הזרה החמורה ביותר, כתוב על אוכלי לחם העצבים. אלה שכל היום נמצאים בהרעלה תמידית של עצמם ושל הסביבה. אלו בדרך כלל, ולא רק אלו, כל מיני אנשים לפי סוג ה... כי הגלגול לא בא רק להעניש, אלא בא לתת לאותה נשמה שהיא יודעת ומודעת לזה שהיא הופכת להיות אבן. סוג של משהו שאנחנו לא רוצים להבין אותו, אבל זה הולך למקרים קיצוניים. זאת אומרת, מגלגלים, הוא חושב והשווה לו כל הצעקות ומה שהוא עשה בעולמו של בורא עולם והגאווה והאירורים וכל אלה. אז תדעו לכם אז זה אחד מסוגי העונש, והם עונשים קשים ולא פשוטים. אחר כך לצומח. הצומח, זאת אומרת, יש אותו אחד שגולגל למשל באבן, או באיזשהו עצם אחר, באחד מראשי השנה יש התחלפות. הוא עובר לשלב ב' להיות צומח, באיזה עציץ, באיזה עץ, ואחר כך מתגלגל בבעל חיים. זה יכול להיות דג במים, זה יכול להיות ציפור, זה יכול להיות כל מה שסביבנו, חתולים, כלבים, סוסים, בהמות. עכשיו, איך זה עובד? החג החשוב ביותר מכולם הוא הזמן המועד שמתחיל את הסבב החזק ביותר, זה הגלגול בעץ ובפירות שלו. ולכן הפירות של האנשים נמצאים, אנחנו עושים מחר בלי נדר, כל אחד בביתו, כי אמרו שקשה להשיג את האנשים. רציתי לעשות איזשהו אירוע, אבל נניח לו כרגע. מי שירצה ורוצה, מוזמן. ניתן לעשות את זה מחר באזור ירושלים, או באזור המרכז, תגידו אם אתם רוצים. עכשיו תראו, מה מחר עושים בעצם בט"ו בשבט, ט"ו בשבט, כי זה כל כך חשוב. בכל פרי ופרי מגולגלים נשמות, והנשמה רוצה לצאת ולהתגלגל. איך היא מתגלגלת?
כשאדם יהודי כשר אוכל מחר או כל יום, כל רגע, הרי הכל זה גלגול, אבל מחר יש בזה עוצמה חזקה מאוד, כי פה מתחלפים הנשמות בכל הרבדים. עכשיו, הנשמה שמתחלפת, שאתה בא, אני מציע לכם להפסיק עם המנהג של פירות יבשים לחלוטין, משלוש סיבות עיקריות. הסיבה הראשונה, זאת לא המצווה פירות יבשים. שתיים, הסיבה השנייה, כי היבשים, טוב, זאת עדיף לך פרי אמיתי, לך, טעים, עסיסי, ששם גלומה הברכה. ומכיוון שהפירות של האדם הוא המצוות שהוא עושה, והילדים שהוא מביא, וכל מה שסביבו, אז כדאי לך שהמצוות שלך לא יהיו יבשות, שהבנים שלך לא יהיו יבשים, שכל הדברים האלה שאתה עושה יהיו מהמובחר שבמובחר. תקפידו לקחת פרי אחד לפחות, שאנחנו מברכים עליו שהחיינו. וכדאי שהפירות יהיו טריים, וכל מה שיוצא מהעץ, שימו לב, אפשר לברך גם פרי האדמה כמובן, אנחנו מברכים על פירות האדמה, אבל מהעץ זה החשוב ביותר. ואתם צריכים לערוך בשולחן מכל טוב הארץ, ללכת ולקחת פירות, זאת אומרת, שימו לב, לא מלפפונים ולא עגבניות, כי זה ירקות, מדובר על פירות. עכשיו, הסיבה השלישית אמרנו, זאת אומרת, שלא יהיו פירותיך יבשים, אלא הסיסיים, וטוב שזה יהיה הפירות שלך, אז אתה תברך על פירות אמיתיים ואת הפירות היבשים לא לאכול. עכשיו תראו, אחד הדברים שאנחנו לא יודעים, אבל כדאי שתדעו, כל הפירות היבשים מיוחד, הם בכלל לא פירות ארץ ישראל. וכשהם לא פירות ארץ ישראל, אין הברכה חלה בהם. אתה לא מזכך, אתה מזכך איזה נשמה של איזה גוי, או של משהו שהוא לא רלוונטי, טורקי. לכן, אתם צריכים לברך במקום ובזמן ובשולחן שבו רק פירותיה של ארץ ישראל. דבר נוסף, בפירות היבשים של כולם, רובם ככולם יבוא, יש בהם חומרים שיוצרים מחלות שאתם לא מבינים באיזה צרה אתה נמצא כשאתה אוכל את הפירות היבשים האלה. כי כשמם כן הם פירות יבשים. זה, אנחנו מדברים על ליל סדר ממש. ואני אקח פה רגע שאני רק אדגיש מה המשמעות. מחר בלי נדר נעשה את זה, אבל אני רק רוצה שתבינו. רצוי שאם תוכלו להשיג טעינה טריה. עכשיו, יש לנו פה הטעינה והרימון, תיקחו לכם טעינה ורימון ותיקחו תמר. קודם כל, כל הפירות שהשתבחו בהם פירותיה של ארץ ישראל, ולשים לב שהם פירות ארץ ישראל. היום יצא חוק שהם חייבים לכתוב את זה, אז הם עדיין מזייפים, אבל כדאי לקנות בחנויות שאתם לא ברשתות, שאתם יכולים לשאול, לראות על הארגזים, לראות את הארגזים, שכתוב שזה תוצרת ישראל של אותם פירות. עכשיו, אז אתם גם את הזיתים, גם על, אם יש לכם ענבים ויין ו... ולכל דבר יש פה, אם אתם יכולים להשיג שעורה וחיטה, על כל אלה גם ב... רק שנייה, עכשיו, אז קודם כל לוקחים את שבעת המינים,
שבעת המינים הם הפירותיה של ארץ ישראל. זה הזית, זה עץ ארץ של זית ורימון ותאנה וחיטה ושעורה ותאנה. ואחר כך אתה שם את שאר הפירות, תפוחים. תזכרו, בננה זה לא פרי, זה ירק. בננה זה ירק. אתם יכולים, אמרנו, לקחת גם דברים כאלה. אז קודם כל, מקדימים, ויש תפילה מיוחדת, אני אעלה בכניכם את התפילה, אבל רק רגע, אני רוצה אחר כך לקחת את ה... אני אסביר בדיוק מה נעמד בכל דבר ודבר. רק שניונת. אז אמרנו, תזכרו, רימון, תנה עכשיו. ויש דברים שאומרים, כי כל דבר ש... אז יש עכשיו... רק רגע, אני תכף אסביר. טוב, אני לא רציתי לקחת את כל הפירות, אבל יש עוד... רגע, עכשיו אתה יכול לקחת את האגוז, ויש לוזים, או שקדים, או ארמונים. את אלה אתה יכול לקחת, גודל בעץ, וגם חרוב, וגם אגסים, וגם עוזרדין, וגם פרישים, וגם גודגונית, גודגוניות, הדובדבנים, ויש פפאיה, ויש בוטנים, ויש תורמוסים. וכל אלה רצוי שתיקחו, כי לכל דבר כאלה, מהדברים האלה שעכשיו הקראתי, יש בהם את הסגולות ואת הדברים המיוחדים שנמצא בתוך אותו פרי. עכשיו, אז עד כאן מבחינת הרעיון שכמה חשוב לעשות את ו' בשבט, תזכרו, נשמות מתחלפות ברגע שאתה מברך פרי העץ, אתה מברך, וכל דבר אתה אומר עליו איזה משפט יש. כמו כשאנחנו עושים בליל הסדר ושמים ביצים ונהיה לראש ולא לזנב, או בראש השנה, שאני יודע שתיקח גזר שיגזור עלינו גזרות טובות, ותפוח בדבש, שתהיה שנה מתוקה. אותו רעיון רק אחר נמצא בתוך פה. עכשיו, כשאתה אוכל את זה, ואתה עכשיו יודע יותר ממה שידעת קודם, אז אז הדברים האלה, גם אננס, אתם יודעים, זה גם פרי. אננס הוא גודל על האדמה. ועכשיו, אז יש דברים שאנשים מתבלבלים, אננס או פירות כמו בננה או כמו כאלה, זה לא פרי העץ. הם אמנם צומחות על שיחים גבוהים, אבל הם עדיין נחשבים ירק. עכשיו, הרי הכל מה שאנחנו אוכלים בעצם בא מן האדמה, אבל מכיוון שזה חג האילנות, ורצוי שזה יהיה עץ, וכל מה שצומח בעץ, הוא זה שעליו אתה מברך. ואתה חייב או חייבת שזה יהיה טרי ולא יבש. זאת אומרת, לא פרי מיובש. זאת אומרת, לא מיש-מיש מיובש. אם אתה משיג מיש-מיש שהיה בהקפאה או היה בקירור, מצוין. תחפש לך פרי שלא אכלת אותו, כמו פסיפלורות, או כמו כל מיני כאלה שגודלים בארץ ישראל, זה מאוד מאוד חשוב. רוב השימורים, אתה לוקח אפילו פרי משימורים ורוצה לברך עליו מסוכר כזה, הוא לא מהארץ, הוא כמעט ולא מהארץ. תיקח את פירות האדר, יש לך תפוז, יש לך אשכולית, יש לך לימון, יש לך את הפומילית, יש לך את הפומלה, יש לך רק באדר חגיגה שלמה. ואם יש לך אתרוג, עוד יותר מעולה, ושמרת לך אתרוג, אז תוכל לקחת מנוחתיך, זה הזמן של ט"ו בשבט. אז עד כאן, כי עכשיו תזכרו שמה שאנחנו חשוב מאוד לעשות, הוא בעצם לקחת את הדברים האלה בחשיבה. אני עכשיו מתקן נשמות, אני עכשיו עושה דברים בשביל לקדם את העולם לקראת
התחלתו מחדש. כי כל סוף זה גם התחלה. העולם הזה נברא לתקופת סיום. אני מקווה, אנחנו חושבים שזאת התקופה של הסיום, לפי כל הסימנים. אבל עדיין בין המחשבים, אסור לחשב קיצין, אז אנחנו לא מחשבי קיצין, אבל המחשבים בין התקופות שאנחנו שמענו מהנביאים, או לפחות קיבלנו מהנביאים, כי הנביאים אומרים ככה, שואלים מתי תבוא הגאולה? אומרים לך היום. מה זה היום? היום, אם בקולו תשמעו. ביום שעם ישראל ישמע לקולו של הבורא, הוא יזכה לגאולה. זאת אומרת, ואנחנו נמצאים באחת התקופות היותר קשות שהיו אי פעם בכל העולם כולו. נכון, תגידו שהייתה שואה, אבל גם פה יש שואה. והשואה הזאת היא, וזה למה היא יותר קשה מהקודמת. כשאדם הגיע למצב שהוא מבין שהוא סיים את חייו בצורה שלוקחים לו אותו, שאין פה מישהו אחר חוץ מבורא עולם. וכשלוקחים לו את חייו בצורה קולקטיבית, זאת אומרת בצורה בגלל את היותו יהודי, שכנראה לא עמד במצוות כפי שכתוב בספר התורה, שאם בחוקותיי תלכו ואם לא תלכו. זאת אומרת, אם לא תלכו, קיבלנו עזרה. חד משמעית, אין הנחות. שם את אלו פה בער עיבל ואת אלו בער גריזים. ואמר, אתם תקללו ואתם תברכו. זאת אומרת, אין פה שום משחקים. אין פה שום דבר שהוא אולי. הקדוש ברוך הוא אל רחמן, הוא ערך אפיים ורב חסד, הוא כולו חסדים. הוא מחכה עוד שנה ועוד שנה. שאנשים יגיעו ליום שבו הם יגידו, די, נמאס לנו מכל מה שקורה, ואין לנו אל אחר מבלעדיך. ואנחנו איתך בכל אשר תאמר, בכל אשר תצווה. וגם הדברים האלה שאנחנו נמצאים, למה הם קשים יותר? כי במצרים, אנחנו נמצאים במצרים, אנחנו נמצאים במצרים. יש אותיות, יש דבר כזה שנקרא, בלשון הסוד, נקראת קליפה. מה זה קליפה? קודם כל שתדעו, קליפה זה ראשי תיבות שקל ויפה. קל, יפה, זה נקרא קליפה. זאת אומרת, אם היית עכשיו לוקח את הפרי, ולא היה לו, כי אנחנו מברכים בברכת המזון, אל אשר יצר, לא רק בחסד, אלא גם בחן. פרי הוא מיוצר, הקדוש ברוך הוא עשה אותו גם יפה, שיהיה תאווה לעיניים. תחשוב רגע, איך נראה תפוז כשהוא בלי הקליפה היפה שלו. עכשיו שתדעו, אנשים עושים טעות גם וזה כדאי לאמץ, ואני פה מבקש מכם, בקליפות, למרות שהן מרוססות היום, שתדעו, יש להם סגולות רפואיות וגם מטעמים מעולים שעושים בקליפות. עכשיו, ובגרעינים, בזרעים שיוצאים, לא לזרוק את הזרעים, ואני מציע גם לא לזרוק את הקליפות, מי שנוסע לפחות עם רכב. הקליפות, שתדעו, נגיד קליפת בננה, אם אתה זורק אותה לאדמה, אז אתה לא יכול לזרוק אותה פה בשטח, אבל כשאתה נוסע ברכב, אתה יכול בשולי הכביש, בכבישים בין עירוניים, שאתה רואה שם שטחים, זרוק את הקליפת בננה. יש לך גרעינים, זרעים, נגיד של הפרסק, של גוגויים, זרוק אותם בדרך. זרוק אותם בדרך, בדרכים ביניהם, תעצור לרגע, זה לא תכין לך קופסה, תזרוק אותם. אם יש לך גם יכולת של לעשות איזו חפירה קטנה עם מעדר קטן,
כזה מתקפל, ולשים את הזרעים האלה, בורא עולם ידאג שיצמחו בהם עצים. אחד הדברים ש... וזה, אתה גם עושה מצווה של... המצווה הראשונה שהגענו לפה לארץ, ככה צובנו, תדעו, המצווה הראשונה בתורה, כי היא תבוא אל הארץ אשר הראך. זאת אומרת, תבוא, כי תבוא אל הארץ. תשימו לב מה המצווה הראשונה. ונטעתם בה כל עץ מאכל. בארץ ישראל, היום, הרי אין לנו כאן מי שחשב שיש פה מדינה או עם ישראל בארצו, במולדתו, זה תיאורטי לחלוטין. אתה נמצא על אדמתה של ארץ ישראל, אבל אתה נמצא תחת כיבוש זר, אתה בסך הכל הוכרזת כישות ציונית שנתנה לך רשות מלכת אנגליה, שבשליטתה כל הבבונים והאילומינציים והממשל שלך, הוא לא יכול לעשות כלום בלי אלה. עכשיו, ולכן מי שרוצח כרגע את אחינו, בנינו, בנותינו, ילדינו, אחייננו, קרובינו, שהם חלק מעם ישראל, מי שרוצח אותם באופן ישיר, זה אותה מלכה או אותה מלכות רשעה ששולטת כאן בארץ. ומי שלא הבין את זה, כדאי לו מאוד להתעורר. תדעו, שהגלות בעוצמה חריפה ביותר נמצאת כאן על אדמת ארץ ישראל. המצרים הוא עברה לכאן. אתם יודעים למה היא עברה לכאן? כי האדם נמצא איפה שהמוח שלו, איפה שהמחשבות שלו נמצאות. זאת אומרת, המחשבות שלך היא של עבדות. אתה משחר הולדתך, דפקו בך בגיל אפס לגיל שנתיים, כמעט 30 זרקיה. במשך כל השנים עד שתגיע לגיל מסוים, יהיה בך ממוצע של מעל 100 זרקיה. זרקיה זה זריקות שמחלישות, מחלות, הופכות גבר לאישה, אישה לגבר. המון דברים שאתם לא מודעים להם, אבל הם נעשים באמצעות שינוי גנטי ושינוי ה-DNA שנמצא בזריקות תמימות, כמו טטנוס, כמו חצבת, אדמת, ורדת, סגלת, שרשרת, בלבלת, טמטמת, כלכלת, וכל התרדלת, התרללה העצומה המטורפת הזאת, שבה רוצחים ילדים ששומעים ראש ממשלה מגעיל ביוב, שאומר עוד חצי שנה תכינו את, הזרועות. זו הקיביני בנט הזה. מה נסגר עם העם הזה שלא רוצה להבין שכל הצרות שלו באות מתוך אותם אמונה עיוורת בשלטון לא להם? ואמרנו, הכותרת של עם ישראל שיש לו אל אחד, וגם אם הוא בכמה שבטים, מה שעכשיו הוא לא מגדיר את עצמו בשבטיות, אלא כשבט יהודה כולל הבנימין והכהנים והלוויים שנמצאים פה, כולם קוראים לעצמם כשבט אחד שיתאחד, כמו שכתוב על מרדכי, איש יהודי היה בשושן בן ימיני. זאת אומרת, יש לו, הוא גם מצד בנימין, זאת אומרת, אבל הוא איש יהודי. אז גם היום קיבלנו עלינו שכולם, אפילו שהם לא באו, זאת אומרת, כי שלושה שבטים, זה שבט לוי, בנימין ויהודה, כשיהודה הוא העוצמתי ביותר, זאת אומרת, אלו השבטים שבעצם התכנסו ואנחנו קוראים לעצמנו יהודים. עכשיו, הדברים האלה צריכים להבין. אנחנו לא נמצאים בשום הגדרה בצד שאנחנו חיים בה, שיצאנו לרגע אחד מהגלות. אנחנו עדיין בשיעבוד של מצרים. זאת אומרת, השיעבוד של מצרים הוא בתוך הראש. כאילו עם של עבדים
התרגל להיות עבד. זה מה שקרה לנו, כי נולדנו לתוך אותה עבדות. זאת אומרת, אותה גזרת ממשל, אותה גזרת פרעה, נמצאת ברגע הזה על אדמת ארץ ישראל. אבל גם כשהם היו שם, זה היה אדמה שקוראים לה אדמת גושן. ארץ גושן, שהיא קרובה יותר לארץ ישראל. עכשיו, ששם היו עם ישראל. אבל עכשיו פה, אני אתן לכם שרשרת של מחדלים, או לא מחדלים, אלא שתבינו שאין קשר בין עם ישראל לבין כל מה שמייצג היום דת, או דתיים. אין קשר לחלוטין. אבל אני אסביר את זה אחד לאחד. וזה מאוד מאוד חשוב שנבין ונדע. קודם כל תדעו, המנידה הזאת היא תוצאה של הכרזה. מהי אותה הכרזה? ההכרזה הזאת היא לא אומרת שהעם הזה שייך לבורא עולם, שהאדמה הזאת שייכת לבורא עולם, והם גנבו את השם ישראל, משתמשים בו בגניבת דעת, וגם הפעילו פה את כל מערכות ההטעיה, שנקראים בשפתנו היום אינדוס תודעה, אני קורא לזה איפנות וכישוף, שנמצא בכל בית בישראל. מעטים האנשים שזכו להיות ערים ולהבין את מה שבאמת קורה פה. ואם תסכיתו ותקשיבו עכשיו למה שאני מדבר, אז תבינו למה הגלגלת הזאת תופסת אותנו, כשאנחנו עכשיו נמצאים בעיצומה של הפרעה שלא הייתה, רק אנחנו לא מסרבים לתפוס. ואני מבין את אלה שמסרבים לתפוס, כי אני חי ורואה את התגובות שלהם, ואני אסביר במה הדברים אמורים. כשאתה בא לבן אדם, כל אדם, ואתה אומר לו, תשמע, תדע, אתה, ההורים שלך, זה לא ההורים שלך. הצבא שאתה עושה הוא נגדך. בחרת בבחירות, זה נגדך. אתה איש דתי. הלכת לרבי, לכל אשר יורוך מוריך, עבדו עליך בעיניים. ואתה בכלל ג'ינג'י. עכשיו הוא מסתכל עליך. הוא אומר לך, רגע, מה? קודם כל, אם זה נכון מה שאתה אומר לי, הוא אומר לך, במחשבה שלו, אז הוא אומר לך, תשמע, אני לא רוצה, הרבה דוחקים לא רוצים לדעת. עכשיו אומרים לך, אבא, אמא שלך, זה לא אמל, הם לא ילדו אותך, הם רק אימצו אותך, או שרק, הם לא שלך בכלל. מה אתה תגיד? גם אם זה נכון, אני לא רוצה לדעת. עכשיו צריכים להבין שפה תמון הכל. כי אי הרצון לדעת זה איבוד הדעת. אדם שהולך ויורה בעצמו או גומר את חייו בצורה לא של זקנה, הוא נקרא מתאבד, ובלשון המקומית איבד עצמו לדעת. זאת אומרת, האובדן שלו, של העוצמה שלו עצמו, זה העוצמות שלו, איבד אותם לדעת, הוא לא רוצה, כל העיבוד, ואז הוא רוצה לא לחיות. ויש כאלה במחוזותינו הרבה מאוד אנשים, שהם, אז העיבוד עצמי לדעת, אז הוא לאו דווקא שליחת יד בנפש, לא ישר חותכים ורידים. יש לזה כמה שלבים. אז העיבוד עצמי לדעת, שהם לא רוצים לדעת, אומרים, שמה, קשה לנו העבדות הזאת, אז הם הופכים להיות מה שנקרא נוטלי סמים, לכל סוגיהם. סמים מייצרים לך, הרי סמים זה שמו של הסמך מם. המלאך המוות, בשביל לייאש אותך, השם שלו, שבו הכל מתחיל, זה סמך מם. עכשיו, איך הוא מייאש אותך? הוא קודם כל מחבר אותך למשהו אחר שהשם שלו טבוע שם, זה מסך. רוב האנשים שסביבנו לא חיים בטבע, וגם אם חיים בטבע, אתה יכול למצוא אותם עם הסמך מהם ביד. זאת אומרת, הם איבדו את מה שהבורא קבע ונתן לך פה במצווה ראשונה,
כי תבואו אל הארץ, אם היית באמת יהודי או בן ישראל או עברי, אם יש כאלה, לא שלא היית באמת, יש בינינו עם ישראל האמיתי, יש, ברור שלא יצא, אבל הוא טבע, הוא טבע בו כל הסממנים שהסמך מם הכניס בו. עכשיו שימו לב, כי אנחנו היום נמצאים על כבישי אספלט, על בטון, על שבילי אקרשטיין, על הכל מסילות, גבולות. מה זה מסילה? אתה צריך להבין, צריך לקום ומצד ימין חרציות, מצד שמאל שיבולים, מעליך עצי פרי, הפרסמונים, אבוקדו, תפוזים, בננות, מנגו, תמרים, הכל צריך להיות ירוק, מלא חמצן, מלא כיף. גם באדמה תוריד את הראש, תראה רקפות, תראה נרקיסים, תראה את כל הפרחים היפהפיים של הארץ הזאת. הם כבשו, כשאומרים לכבוש את האדמה, זה לא לכבוש את עזה. הם כבשו לנו קודם כל את האדמה של ארץ ישראל. אתה אדם מחובר לאדמה, אתה חייב לדרוך על החול שלה, אתה חייב לשים רגליים יחפות על חול, לא על בטון, זה מפריד. יש בתדר הרוחני שלך דבר שנקרא הערכה. זאת אומרת, הקשר שלך לאדמה, אתה עכשיו מקבל מטענים חשמליים שאיתם אתה זז, זה דרך השערות שלנו. הקדוש ברוך הוא עשה חשמל רוחני וחשמל גולמי, מה שנקרא, החשמל שאיתו מייצרים, את זה הוא עשה בחינם. את זה אף אחד לא מלמד אותך, כי חלק מהכישוף והשיעבוד שאתה לא תבין כלום. אז השם זיכה אותנו פה לעשות את השיעורים האלה ולתת לאנשים הרחבת הדעת, שלא יאבדו את הדעת ואחר כך יאבדו את עצמם לדעת, כי זה מה שקורה היום, ואני אסביר תכף איך זה קורה. עכשיו, מבחינת הרעיון של כי תבואו אל הארץ ונטעתם בה כל עץ מאכל, זאת אומרת, יש עצים שאסור לנטוע בארץ ישראל, יש, כי יש בהם עבודה זרה. בעבודה זרה היא נמצאת דווקא בעצי אשרה. יש עצים שנקראים עצי אשרה. ואתה לא יודע מה הם בדיוק אותם עצי אשרה, אבל אתה יכול להבין שגם העצים שעכשיו בחרטה סילבסטר או תחילת השנה האזרחית, אז לקחו איזשהו סוג של עץ שעושים איתו עבודה זרה. שהוא סוג של עץ שהפך להיות עבודה זרה, ואנחנו מכירים, לא אציין את שמו בשמות שהם קוראים לזה, כי זה לא משנה, כי יש בזה מאלף שין של האשרה, אתה יכול להגיד את השם, אבל לא לתת לזה כוחות, הם קוראים לזה עץ אשוח. אבל מה זה אותו אשוח? זה עץ אשרה. זאת אומרת, בעצם יש פה עבודה זרה שמתקיימת על אדמת ישראל. במקביל לאותה עבודה זרה, ואני רוצה פה לבקש מכם, אני ביקשתי כבר כמה פעמים, כשאתם כותבים מכתב, או אתם מתייחסים אפילו בשיחות, אם אתם אומרים המלחמה של השבעה באוקטובר, כל פעם שאתה אומר את זה, אתה עושה ארבע דברים, לפחות ארבע אם לא עשר, דברים שמקוממים את בורא עולם. הראשון, אתה סופר לפי פטירתו של אותו ימח שמו. כי הרי מה זה 2020? זה כאילו 2020 למותו של ימח שמו. ואתה עכשיו סופר את כמה, מתי הוא מת? הלוואי ימות עוד אלף פעמים. אז מה פתאום? אנחנו צריכים ללמוד. אז קודם כל, אחד, אתה בעצם נותן כוח לגויים. שתיים, ואתם חייבים לא להגיד שביעי לאוקטובר, כי כל חודש וחודש שבו נקבו, זה שמות של כישוף שפועלים עליך. ואם אתה כותב אותם, יש כאלה כותבים טופס, אתם יודעים, בפוסטים, פוסט לטופס. הוא בעצם כותב את הדברים מה שהוא רוצה לכתוב, ורושם את שם התאריך.
על השביעי באוקטובר. קודם כל, זה היה בשמחת תורה. כמו שמלחמת יום הכיפורים נקראת על היום שהיא קרתה בו. וגם שם הכניסו ושלשלו את שנת 70, ולא משנה, לא סופר את עצמו. צריך לקרוא לילד בשמו. עכשיו, כשאתה ממשיך, ואתה קודם כל אמרנו, כל חודש לועזי שייך לשטן, והוא מעלה בשמיים כל פעם שכתבת או חתמת על תאריך כזה, בראש השנה כשיש לך משפט, או כל לילה שיש לך משפט, אם רשמת היום השביעי לאוקטובר, או השביעי לסבתא שלהם, או כתבת אפילו מכתב ורשמת וציינת את התאריך שלהם, אתה בעבירה, כי אתה מאמין שהוא נפטר, ואתה סופר את הספירה שלו. אז לכן, אם הייתה פה ארץ ישראל של עם ישראל, וגם אם היו בדתיים, כי היום גם אלה עם הזקנים שיושבים בכל המקומות האלה, הם גם אומרים השביעי לסבתא שלהם. במקום שיגידו שמחת תורה. עכשיו, ויש בזה קשר, כמו שבכיפור היה קשר, אבל כל פעם שאתה אומר את התאריך הזה, אתה נותן כוח. אתה כאילו לא מאמין שזה היה שמחת תורה. מה זה שמחת תורה? עכשיו, כל פעם שאתה לוקח את הכוח משמחת תורה, אז יש עוד הרוגים, עוד צרות. עכשיו, צריכים להיות, להבין רגע את המציאות שאתה חי בה. אל תכתוב בשום פנים באופן, ואל תכתבי בשום פנים באופן, תאריכים, כי אתה אומר, לא, אז מי זה לא עז? הלא עז, זה העז, זה הצורה של הסמך מהם. הרי זה נקרא הסעירים. הוא נקרא, השם של העז, בשפת התורה נקרא צעיר. והסעיר הוא הסעיר המשתלח ביום הכיפורים, להווה ידוע שהסעיר, או שני הסעירים, שבעצם הם מובאים לשטן עצמו, כי הם נותנים לו את הכבוד שלו בבית המקדש, הכהנים מכינים את עצמם רק לאותו עניין של סעירים. גם כשנולד עשיו, שהוא אותו סעיר, הרי השם של עשיו, אם כשמכניסים לו יוד באמצע, זה אותו שם שלפיו אתה סופר שנת 24 או אוקטובר, כי זה למותו של, הרי מה זה עשיו? תיקחו את היוד, וו, שין, עין, זה יצא לך השם שלו. מי עשיו? זהו. כי הוא כמובן עושה, עכשיו התפקיד של עשיו במציאות לפי ברכת יצחק אביהם, שהברכה פה, אני מבין שעושים שיבוש, עושים שיבוש עם מחשימם, בוא נראה, שתגדענה הידיים של כל משבש, כל עבר ועבר בגופו, כל מי שמשבש. תגידו לי מתי חזר לכם השידור. הנה זה חזר, אני חושב, נכון? תראו, הדברים האלה שכבר ברורים, עכשיו רואים, חזר, יופי. יש שיגור ושיעור ושידור. מצוין. אז אני חוזר רגע להתחלה, שנוכל להבין רגע איפה אנחנו נמצאים ומה אנחנו חווים. אם פה דיברנו על התאריכים שאסור לציין אותם, והשמות שאסור לציין אותם, כי אם אתה בעצם כתוב, הוא נתנה תוקף. יש ביום כיפורים בתוך התפילה, יש תפילה שכתוב, הוא נתנה תוקף. אתה נותן תוקף גם לדבר שלילי, בזה שאתה מכבד אותו והופך אותו לקיים. אם אתה אומר שביעי לאוקטובר, אתה כופר בתורת ישראל ממש, ולא אומר שמחת תורה. עכשיו, אז הדברים צריכים להבין. יש בתוך כל מה שאנחנו חווים, בעיצומה של כל אותה חוויה, כי הרי אחד מהשמות של הארץ הזאת זה ארץ החיווי, ויש בה ארץ היבוסי. החוויה שלך היא ארץ החיווי, והתבוסה שלך היא ארץ היבוסי. עכשיו, וגם הניצחון שלך נמצא, אם אתה נמצא
כי זאת ארץ, כל השמות שכופים בתורה כתובים בצופן. ו... עוקבים, את... שושת, לא יודעת עוד מה הולך פה, אבל לא משנה, אנחנו עם בורא עולם, ואנחנו ניתן בראש. עכשיו, אז עברנו דברים שהטביעו בלי ששמנו לב בתוך החשיבה. בעצם, תראו, אמרנו שיש פה את שבט יהודה, שבעצם כולל בתוכו את כל אלה שקוראים לעצמם יהודי. זה התחיל מפורים האמיתי ביום שמרדכי, כי ככה מתחילה ההגדה, איש יהודי היה בשושן. זאת אומרת, איש יהודי וגם הוא איש ימיני. זאת אומרת, ידוע שיהודה, זאת אומרת, יהודה ובנימין ולוי נשארו בתקופה הזאת. איפה שאר השבטים? יש כמה דברים שהזוהר גם כותב עליהם, שיש כמה דברים שאני לא אגע בזה כרגע, שלא להיכנס עכשיו כי זה שיעור בפני עצמו. אומרים שהשבטים נמצאים מעבר לגבול שנקראים הררי הסמבטיון, ונקראו בשם הררי החושך. זאת אומרת, יש גבולות בעולם שאנחנו לא מכירים, וזה נמצא בדרך כלל באזורים של אנטארקטיקה, ששם בעצם קצה, שם, כי, אבל גם אנחנו היום, הרי אף אחד אין לו פה מטוס, ואין לו פה יכולת להגיע למקומות האלה, כי אתה מוגבל. גם בארץ שלך אתה מוגבל. אם אתה רוצה למשל, תראו, להוציא רישיון טייס על פייפר, זה כמעט כמו להוציא על מכונית. וזה בארצות אחרות מאוד מאוד קל, וגם פה אמור היה להיות קל. אבל פה, מלכתחילה, בהמצאה זדונית, לא נותנים לכל אחד לעשות רישיון. זאת אומרת, אתה צריך להיות בעל עבר צבאי וכל מיני כאלה של רישיון טייס שקיבלת אותו בתמורת מאות אלפי שקלים שאין לאף אחד. וגם אם קיבלת רישיון טייס, ואתה רוצה להטיס אפילו מסוק פשוט, שזה מאוד קל להטיס מסוק פשוט. נדבר על המטוסים של ארבעה אנשים או שישה אנשים. זה לא דבר מסובך. אבל הם לא רוצים, כי שלא תכיר את הארץ, לכמה שטחים מתים יש פה וכמה דברים עושים פה, כמה בסיסים הקימו פה האויבים שלנו, אותה אמריקה. הם לא רוצים שתדעו. אבל אני אחדש לכם, שמי שלא יודע, שהארץ הזאת כולה מפוצצת במנהרות. וזה לא המצאה של החמאס. המנהרות יושבות פה מקום אותה חרטת מנידה. זאת אומרת, שתדעו שאפילו תל אביב כולה, יש עיר תחתית מתחתיה, וירושלים יש עיר תחתית, שאנחנו עולים להר ציון. יש קומות של עיר תחתית, לא, גם איפה שאתם עולים לכותל, שזה אני אומר, מי שעולה להר הבית, אין לו מה לחשוש, מסיבה פשוטה. כי הר הבית יושב, האמיתי יושב מאות מטרים למטה. זאת אומרת, מאות מטרים, עשרות ומאות מטרים למטה. זאת אומרת, אתה בעצם דורך על אדמה שהיא בכלל לא קשורה למה שהם מנסים, ובכוונה גם לא רוצים שתעלה... לא תעלו להר הבית. אני אומר לאנשים, כן תעלו. כי אני אסביר את זה אחרי זה גם למה. עכשיו, אז בעצם אמרנו שבשואה הקודמת פשוט כינסו יהודים כמה שיכלו לאסוף והרגו, הרגו, הרגו בצורה של כמה שנים. ותזכרו, כמו שאמרתי אתמול, כל מה שהיום אתה הולך, נגיד רמת אביב, רמת השרון, בני ברק, זה כולם גטאות, כי הכל בנוי במגדלים שדחסו אותך, במקום שהארץ הזאת, ארץ צבי, ארץ מתפתחת ומתמתחת. זאת אומרת, עיר 15 הדקות צריכה להיות בתוך המוח המעוות של מי שחושב שהוא מנהל אותך. כי הקדוש ברוך הוא אומר לך בגאולה, איש תחת גפנו ואיש תחת תאנתו. זאת אומרת, המציאות שלנו,
ופה אני אסביר לכם דבר חשוב. אנחנו נמצאים כרגע בכישוף מוחלט, שהוא נקרא קללת בלק ובלעם, שזה הקבל, בלק זה קבל, הם הפכו את האותיות בכוונה, ששולטים בעולם, והבולע העם, שהרי יש בתורה פרשה. הפרשה הזאת נקראת פרשת בלק. היא לא נמצאת בסדר הכרונולוגי של בריאת העולם עד כניסה לארץ ישראל והיציאה למצרים. פרשה שתלושה נמצאת בצד. הפרשה הזאת היא עוסקת בכישוף וכללה. כשאנחנו נמצאים בפרשות שעכשיו ראינו, ראה ובוא אל פרעו, אז אני רק אעשה פה תקציר על, אותה, על אותו שבוע, שזה גם קשור בסופו של דבר לכל מה שאנחנו חווים. משה רבנו, משה, צריכים להבין מי הוא ומה הוא. זה לא נוגעים בדרך כלל בספרות התורנית. ואני רוצה לקחת את זה למקום הזה שגם יהיה לנו השגה. משה, כי כל זה קשור להיום, תכף אני אסביר למה זה גם קשור להיום. מצרים, למה היא נקראת מצרים? הרי זה הכל צופן של סתר רוחני. אמרנו קודם על הקל ויפה הקליפה. יש דבר בעולם שהקדוש ברוך הוא זה לעומת זה ברא. זאת אומרת, הוא ברא את הטוב ואת הרע. יצר הטוב, יצר רע. הוא ברא גם את הכוח יניקה שהטוב יורד בשלמותו, מותר לרע לינוק ממנו, ולא רק שמותר, אין לו חיות בלי שהוא יונק מהטוב. זאת אומרת, ולמה הוא יונק מהטוב? באותו בלבול עץ הדעת, שמחר כשאנחנו אומרים ט"ו בשבט שהאדם עץ השדה, אז תדעו לכם שזה התיקון האמיתי של העץ. והתיקון הזה הולך וממשיך עד פורים. כי גם הסיפור של פורים נמצא בו עץ. והעץ שנמצא בו זה אותו קטע מאותו עץ הדעת טוב ורע. ושם הכל סובב וסוגר סביב העץ. כי אתה תגיע לגאולה שלך בתי שתלו או יתלו את המן על העץ. עכשיו, הסיפור של המן הוא בסודי סודות, והעץ, הרי יש גם בחלום של יוסף, של השר המשקים, שהוא אומר שהוא רואה גפן, והוא רואה, זאת אומרת, יש פה עצים, זה הכל קשור. הרי ממה היה מורכב עץ הדעת טוב ורע? זאת אומרת, ארבעה סוגים יש בו לפחות. שתיים בטוח יש בו טוב ורע. זאת אומרת שזה שני סוגים של פרי. יש בו עץ הדעת טוב ורע. וטוב העץ להשכיל. להשכיל זה להכשיל גם. עכשיו, זאת אומרת, אתה לומד שיש אומרים שכל שבעת המינים נמצאו באותו עץ. אבל אנחנו הולכים על מה שבתוך מאמר חזק, קודם כל שהחיטה, שהיא מלשון החטא, הייתה עץ, כיוון שהתינוק שלו, שרק נולד, זאת אומרת, הוא לא התחיל לדבר עד שלא יטעם טעם דגן. זאת אומרת שלא יטעם תינוק חיטה, לא ידבר. עכשיו, העניין הזה של העצים, שאנחנו יודעים על שני עצים מרכזיים, זה החיטה והגפן. זאת אומרת, יש גם תאנה שמוזכרת, אז זאת אומרת, שלושה סוגים שאנחנו יודעים מתוך העניין של עץ תאנה, עץ גפן, חיטה ואתרוג. זאת אומרת, הדברים האלה קשורים בצורה זו או אחרת לעץ הדעת טוב ורע. אבל מכיוון שבשמות, כשאתה אומר גפן, וכשאתה אומר ג' פ' ונון סופית, המשמעות לא של פרי הגפן, כי הפרי בשני הסוגים האלה, אם החיטה הייתה בחלק ההוא של בריאת העולם עץ, וחלק מהעונש שלה שהיא בעצם עברה להיות מה שנקרא בגובה נמוך, אבל
היא שונה, כמו שדיברנו בשיעורים קודמים, החיטה היא שונה לחלוטין מכל שאר הפירות שברא הבורא בעולם. גם החיטה, גם למה היא שונה? קודם כל, כיהודי, כעם ישראל, אתה קודם כל מבין שהחיטה עוברת תהליך. גם הזית עובר תהליך, וגם הגפן. אלה שלושת העצים שעם ישראל נמצא בתוכם, והם משבעת הפירות של ארץ ישראל, והם לא סתם. אז הזית, או הגפן, או החיטה, קודם כל שאתה אוכל, עכשיו קודם כל, החיטה, כשאתה לוקח אותה כגרעין, אתה פתאום מתברר לך כמה סוגים, קודם כל, כמה תהליכים קורים עד שזה הופך ללחם. זאת אומרת, גם בגידול, בכלל בגידול של כל עץ או כל חיטה כזאת, כמה יש לך דישה וקציר וערבוב האדמה, יש לך סדרה של הרבה דברים, השקיה, גיזום, שרת עשבים שוטים, כל כך הרבה פעולות יש לה עיקר סביב אותה חיטה שהוא מוציא, אבל אותה חיטה, חוץ מהפעולות הרבות, יש מאותה חיטה כמעט אין סוף מספרים של מה שניתן לעשות מגרגיר אחד של חיטה. זאת אומרת, מגרגירים שמצורפים. תחשבו כמה סוגי עוגות וכמה סוגי לחמים וכמה סוגי לחמניות וכמה סוגים של מאפים הכל בא על בסיס החיטה. כתוב חלב חיטה אסביאך, זאת אומרת מהחיטה ניתן גם לעשות חלב. חלב שאנחנו משכיחים אותו ממך כי אתה לא מכיר אותו. בעצם מכל פרי או מכל עץ יש בו חלב, כמו שיש באדם ובחיה יש חלב. החלב הזה הוא המהות הפנימית שנמצא בתוכו, ובחיטה כתוב, בפירוש כתוב בתורה חלב חיטים של חיטה, חיטה נקראת גם בלשון נקבה וגם בלשון זכר, חלב חיטים אסביאך. עכשיו, אז מכיוון שכל כך הרבה מוצרים יוצאים מגרגירים, ואגב שתדעו, אחד הדברים שעשו לנו כחלק מההטעיה הנוראית הזאת שאנחנו חיים בה, היא בעצם להפריד מאותו גרגיר חיטה, הם מוציאים את העמילן שבו, זאת אומרת שאין בו שום ערך, אין בו שום ערך תזונתי, אולי הוא יכול להסביע, אבל אין בו ערך שהוא בעצם עוזר לגוף, שהקדוש ברוך הוא ברא אותנו, אז הוא ברא מולנו, הרי אמרנו את העץ השדה, זאת אומרת, הפירות שלך באים מסוג המים שאתה שותה, הרי כתוב, והיה כעץ שתול על פלגי מים, זאת אומרת שזאת ברכה, זאת אומרת שאתה מברך את הבנים שלך ואת הבנות שלך, שיהיו בניך כשתילים סביב שולחניך, זאת אומרת, בכל הברכות הרציניות, אתה משול לעץ ושיהיה לך, כשבניך יהיו כשתילים, כשתילי זיתים על שולחניך. זאת אומרת, זה נמצא בהרבה מקומות, אבל לא נכנס עכשיו לזה, רק אומר שלהבין כמה חשוב החג הזה, ולמה כל הברכות תמונות בו, ולמה מחר, אתם תשימו להם מי שצופה ושומע את השידור הזה, להקפיד, לעשות את הסדר הזה, ולהשמיע אפילו את השיעור הזה, שאנשים, וגם להביא דברים בשם אומרם, וללמד את הקהל מה יש פה. אני בלי נדר, יכול להיות שיעשה מחר שיעור מוקדם, בלי נדר, עוד פעם, שהכל לפי איך שיתאפשר, ואז נוכל לעשות את השולחן הסדר הזה של הט"ו בשבט, תוכלו לשים את הזה ולהראות עם בני ביתכם, נדבר על ממש על הסדר, איך עושים אותו ולמה כל שם ושם נקרא. עכשיו, הברכה, עכשיו התחלתי להגיד על הגרגר, זאת אומרת, הלחם הלבן, הקמח הלבן, הוא בעצם המצאה אילומינטית, שזה לא הלחם האמיתי. הלחם האמיתי הוא לחם המלא, והוא יכול להיות טעים שבעתיים, בלי תוספות של סוכר, אלא פשוט מכיוון שהכל מונדס גנטית. זאת אומרת, הם יותר רוצים את הקמח הלבן, כי הוא יותר משתלם להם. אז הקמח הלבן
הוא בעצם לא טוב לנו, הוא בעצם הופך לסוג של דבק. לכן המחלה הזאת שקוראים לה גלוטן, זאת אומרת, היא דבק, למה, מה זה גלו באנגלית או בשפה של הקישור? גלו זה דבק. עכשיו, אז, והמחלה הזאת נוצרת מההנדסה הגנטית שהנדסו את הגרגרי חיטה, שבעצם הגרגר חיטה צריך להיות בכל השלבים העוטפים אותו, ומשם יוצרים את הלחם, ולא ההפרדה הזאת שהם עשו של הקמח הלבן בנפרד. הקמח הלבן הוא בעצם המילנים שלא רק, קודם כל מנפחים אותך, יוצרים לך מחלת סכרת, יוצרים לך מחלת מעיים, והמון המון סוגים של קרס ושל השמנת יתר שלא צריכה להיות לך, במיוחד שמערבבים את זה עם מרגרינה וכל מיני שאנחנו לצערנו אוכלים את זה, כי התמיעו לנו את הבורקסים האלה וכל אלה שהם ממש סכנה, אבל הם מאוד טעימים, כי הם יצרו פה את הקליפה. רואים, מה זה קליפה? קל יפה. זאת אומרת, מה שאומר רבי עקיבא, לא אומר את זה הרמב״ם, תשים לב כשאתה אוכל, כי מה שערב לך, ערב לגחך שלך, הוא מה שעורב לך, באלף. זה עורב לך, האוכל הלא טוב שעכשיו את מעשנת, אתה מעשן. זה ערב לך עכשיו, וזה עורב לך עוד מעט. אומר סטיב ג'ובס, לפני שהוא נפטר מאותה מחלה הזה, שהמציא את כל הפלאפונים והווינדוסים האלה, הוא אומר, תשמע, שיהיה האוכל שלך התרופות שלך, ולא התרופות שלך האוכל שלך. שימו לב מה הוא אמר פה, משפט חכם. שאתה אוכל אוכל, שזה יהיה התרופה שלך. שהאוכל, שאתה אוכל תמר לא מרוסס, או אוכל מיץ רימונים טבעי, שותה, או כל דבר שאתה לא מרוסס, טבעי, לא לבן, לא מסוכר, לא, כל ההנדסה הזאת, ואת זה אתה תהיה חייב לעשות בעצמך. כי כשאתה נמצא באזור הנוחות, אזור הנוחות אומר לך, תשמע, בוא אני אתן לך דברים ערבים לך, קל ויפה, קליפה. מה זה קל ויפה? לך לסופר, תבוא עם כרטיס, תמלא עגלה, תחזור הביתה, אבל כל מה שהבאת הביתה פועל נגדך והופך אותך לזקוק לתרופות בעוד כך וכך שנים על בסיס מדויק. זאת אומרת, ילד שמלעיתים אותו כרגע ממש באוכל מאונדס, זאת אומרת, האמא לא מניקה, הוא מקבל אוכל מאונדס. האמא אין לה סבלנות, זאת אומרת, כל העניין של ההנקה, תכף נדבר על זה, שזה קשור גם לפרשות השבוע. הקטע הוא של העניין הזה שאנחנו חייבים להבין, שכל מה שהקליפה הזאת היא הקל ויפה, זה נוח לך לא לזרוע, לא לקצור, לא לשחוט, לא לחלוב. וזה דבר שמרוב שנוח לנו, וכולנו, כי זה כביכול הביא אותנו לאותה קליפה שככה ניתן לשלוט בנו. ואנחנו נותנים לזה להיות. גם הדברים שעכשיו אתה אוכל, ואתה, שזה גם שקר שמצוי בתוך שקר. אתה הולך לסופר, ואתה שומע שם את המילה אורגני. התו הירוק, זה שקר על גבי שקר, ורמאות והונאה ועושק וגדבה. והנדסת מוח. מסיבה נורא פשוטה. כשאתה אוכל עכשיו מלפפון, או אבוקדו אורגני, מה שנקרא. קודם כל, תדע לך, שהעץ מורכב, הרי אם אמרנו שהברכה, שהעץ שהוא שורשיו על פלגי מים, אז כאן שורשיו לא על פלגי מים, אלא שורשיו על מים מאונדסים, שבכולם יש תרופות פסיכיאטריות, תרופות מסרטנות, שנסו שם בכוונה, וזה נקרא מי קולחין, או מי שפחין, או כל מה שאתם רוצים, והחקלאי המסכן חייב להשתמש רק במים האלה, כי חרטטו לו שהמים
התיאורים שנמצאים בבארות הולכים להיגמר. זאת אומרת, הם לקחו פיקוד על בורא עולם, ואתה אומר, אתה פוגע במים, שזה שקר מוחלט, בארץ ישראל אין סוף של מים. איפה שאתה חופר יש באר, יש מים. הבתים של פעם לא היו ברזים, היו בארות בתוך הבתים. אתם יכולים לראות, יש בצפת, יש בירושלים, מלא בתים ישנים, בתוכם יש בארות. שואבים מהבאר, מסננים בצורה זו אחרת, יש לך מים אמיתיים. היום המים מורעלים אצלך בבאר, אצלך בבית, כי מי השתלט על זה? אילומינט, הבלעם הזה שנקרא בלעם הזגג, השתלט על בקורות המים של ישראל. עכשיו, אני עכשיו אומר את זה לא היום, אני כבר אומר את זה כמה שנים. העניין הוא שכל מה שאני אומר זה נתונים נכונים, עובדתיים, הכל אמת. הנה, עכשיו עשו שיבוש, בואו נחכה שהשיבוש יחזור, עם אח שימם בשם זכרם. אתם רואים, רק דיברתי, כל פעם שאתה מדבר על מה שהם עושים, יד נעלמה מהשבק, מהמוסד, מהממסד, משבשת. בוא נחכה לך, אני הייתי רוצה לראות אותו פנים אל פנים, את אותו, מה שנקרא, נוגש מצרי. מי הם אותם נוגשים המצריים? זה דתן ואבירם, שבגללם בעצם כתוב, הוא אומר, רשע, למה תכה רעך? אז בואו חכו רגע. חזר. אני רואה פה אצלי, אז אני רואה אם זה חזר או לא. טוב. טוב. אז דיברנו על המים שבעצם, אז הפרי האורגני שאולי רססו אותו בריסוס ידידותי, שגם אין דבר כזה. הרי תבינו, את התולעים ואת המזיקים וגם את הציפורים שמזיקים לחקלאות, מה שנקרא, חקלאות זה מילה ביוונית, לתוצרת האדמה, הם יצרו את המזיקים. בארץ ישראל אף פעם לא היו מזיקים בירק. תשאלו את אבותיכם, תשאלו את התימנים, שאוכלים, או כותפים ואוכלים. אף פעם לא היו שם תולעים בצבע הירק. זה הנדסה גנטית, כמו שיש לו לזה ולזה. מפעל ליתושים, הוא מייצר לך את היתושים, שיצרו מחלות, ויצרו לך עקיצות. כמו שיש לו מפעל לכל הרעלים בעולם, הם מחזיקים את המפעלים הכי גדולים בעולם לרעלים. אז הם בעצם מייצרים את המזיקים, מפזרים אותם באדמה בשביל שיוכלו למכור רעלים, בשביל להשמיד את האנשים שאוכלים את הרעלים, וגם שהם ישלטו בך. זאת אומרת, אתה היום לא יכול לייצר מה שנקרא תוצרת האדמה, בלי שאתה עומד באישורים ובתקנים של השליט. הוא יכול לקרוא לעצמו משרד היווני, אבל הוא מכריח אותך לשים ריסוס. הריסוס לא יוצא מהפרי. כשאתה עכשיו אוכל תפוז או קלמנטינה שרוססה, או אפילו תפוז, או אפילו אפרסק, זאת אומרת, האפרסק, אתה יכול לראות את זה, פתאום קיבל צבעים אחרים. מי שזוכר שהיינו ילדים, הוא היה ירוק כולו. היום הוא פתאום נהיה צבעוני. הוא נהיה כזה. עכשיו, איך אתה יכול לדעת שזה ריסוס? כי אתה רואה את העלה ששם חיפה, נגיד העלה, חיפה על קצה הפרי, העלים יושבים מעל הקצה של הניצה שיושבת על הפרי, ואז על הגיבול, בין הגיבול שמחבר, אז הקטע ששוחח על ה... אז כשריססו, אז הם ריססו את העלה, ואז זה לא תפס את הפרי. אז תשימו לב שבלמעלה של הפרי יש עדיין את הצהוב המקורי, או את הירוק המקורי, או את הכתום המקורי, וכל השאר הצבעים, האדום, הסגלגל הזה, זה תוצאה של ריסוס. זאת אומרת, אז זה פירות מרוססים ברעל, כי מה שממית את הזבוב, גם ממית אותך.
או את התולעת, זה אורז, זה אותו, לא משנה מי אכל אותו, אתה באופן אוטומטי, אז בשביל זה אתה נכנס, אתה רואה מחלקות של ילדים, רואה מחלקות של אנשים שהם חולים, לפני דקה הם לא היו חולים, פתאום גילו להם, פתאום קמה להם איזה נפיחות, פתאום יצא להם איזשהו קרן מהראש, או פתאום כל מיני דברים שאנחנו מכירים בתוך שמות של אין סוף של מחלות שהם ייצרו לנו, וכל מה שמייצר את המחלות הוא מתחיל בזרקיה, בכל הזריקות שהם דוחפים לך, בפירות שאתה אוכל, בירקות שאתה אוכל. עכשיו, ופה חייבים להבין שכל מה שאני אומר כאן זאת אמת לאמיתה עם עובדות. אני לא מוציא אף פילה מהפה לפני שחקרתי ובדקתי בצורה רצינית. לא עכשיו, שנים קודם, כי גיליתי שכל, זה התפקיד שהשם נתן לי, לחשוף אותם. ואני חושף אותם בלי סוף. רק השאלה שלי, ושאלה אליכם, אני לא יודע כמה צופים עכשיו נמצאים באמת. כתוב כמה עשרות בודדים, בצד השני כתוב גם 15, לא משנה. נגיד שיש פה 50 איש, או 30 איש, בוא נגיד 30, בשביל שנקטין את עצמנו במידת הענבה. נכון מאוד. זה סוד שאני מכיר אותו. כל מה שנותנים לחרדים, אני רוצה להגיד לך, בכלל לכם, בסופר של החרדים זה סופרים ממוקדים לחיסול. זאת אומרת, הירקות, הפירות שם, הם לא רק מרוססים, הם גם, אז בשביל זה אני אומר, לפחות תגידו לכל מי שמיוחד, אלה של העמותות, שיורידו את הקליפות מהפירות. עכשיו, כשתשימו לב, אתה עכשיו מקלף תפוז ביד, אפילו שטפת את התפוז, זה לא נגמר בשטיפה. יש לי כמה סרטונים של מחקר שיראו שניקו עם סבון וקרצפו את הפרי, ממש עם מברשת ניקו אותו, שמו אותו כמה שעות בתוך מים עם טיפת חומץ, ראו כמה רעל ובדקו את המים, כמה רעל הוציא הפרי אחרי שרחצו ושטפו אותו. עכשיו, אחת הבעיות הקשות, נגיד שהצלחת, עכשיו אני אומר עוד פעם, קילפת קלמנטינה בידיים, אפילו עם סכין ואתה חתכת ככה, או תפוח, תדעו, לא נפטרת מהרעל, הרעל עכשיו אצלך באצבעות. כי אף אחד לא קם לשטוף ידיים עם סבון כמה פעמים, ולנגב אותם היטב, כי הרעל של הקליפה, כשאתה מחזיק את הפלח של הפרי, העברת את הרעל מפה לפה ואתה אוכל אותם. אז למען הזהירות ולמען החיים שלכם, לשמור עליהם, צריך מאוד מאוד להיזהר. עכשיו, המון תופעות שקורים לנו, הם לא רק מזה שאנחנו מורעלים מהאוכל שאנחנו אוכלים, במיוחד בפירות והירקות. אנחנו מורעלים מה שקורה בטכנולוגיית ARP הזאת, של הנדסת עננים, שהיום הם כבר, תראו, הם כבר יודעים להגיד לך, ממש בתחזית, בשעה 9, ב-21:00, יהיו גשמים עזים. מאיפה אתה יודע שאתה בשעה 9 יהיו גשמים עזים? השקר והרמאות פה, כי יש בשעה 9 גשמים עזים, אבל אתם לא מבינים שניתן לייצר ענן, נשים אותו מעל עיר, ולתת לו פולס חשמלי בשעה 9 בדיוק. הפולס החזק והחשמלי יוצר את הגשם. נשמע פשוט. זה מה שקורה בדיוק. הגשמים גם מהונדסים, אבל בגלל שהעננים האלה, בשביל לעמוד, חייבים שהחשמל והמגנטיזציה שיש בחשמל יחזיקו כזאת כמות על ארץ שלמה או ארצות שלמות של עננים. חייבים להכניס בהם אין סוף של חלקיקי מתכת וכל מיני סוגי גז וכל מיני סוגים של מה שהם קוראים לזה יודיד הכסף וכל החרטות שלהם. זאת אומרת, כל אלה נמצאים בעננים
ששם אפשר להחזיק אותם באוויר, כי כשאתה מחזיק מגנט חזק מפה, מגנט חזק מפה, הענן מעליך, אתה משחרר את המגנט, אז המים יורדים בצורה שהשם ברא אותם. אז הם כאילו מתחכמים לבורא עולם, מראים לו, אנחנו יודעים לייצר גשם כמוך. ולכן, לארץ ישראל, שהיא כאילו משוועת למים, אז אנחנו יודעים שהם, קודם כל שתדעו, מייצרים את המילה הזאת, מזג האוויר, יוצרים את הגשם, את השערות, את הסופות, ואנחנו יושבים פה כמו דגים, אוכלים אותה ושותקים. אז זאת אומרת, כי למה? תראו, אם הכנרת מתמלה במתכות כאלה של מים, ואם אז תגיד שהצמח יכול לגדול והמתכות איכשהו יתפזרו, אבל אתה שותה את המים, נגיד שסיננת אותם, אז חלק מהדברים הצלחת להוציא במסננים, בפילטרים, במתכות האלה אולי הצלחת להוציא, אבל אתה לא הצלחת להוציא את החומרים שהופכים את המים למים שהם בכלל לא מים, אלא הם רק נוזל שדומה למים, נוזל מימי, אבל הוא לא מים. אין בו את הערכים המינרליים שיש במים, וזה רוב המים שרוב המנידה הזאת שותה, כולל כל הבקבוקי שתייה שאתה קונה בלי סוף. זאת אומרת ששם עוד הכניסו לך תוספות של רעל נוספים. למה? כי המים הם מים של הים. מים שבו שופכים את הצועה ואת הג'יפה של האנשים, ואחרי זה מאותם מים ששם הורדת את השאריות שלך, זאת אומרת ששם שפכו את זה, יש מתקן שנקרא התפלה, הוא לוקח את השתן ואת כל הצרות ששפכו לשם, מסנן אותם לחומר נוזלי, מעלים את הצבעים, ואתה חוזר הביתה ושותה אותם. וזה גם, עכשיו, בשביל שלא תדע שאתה שותה מים תפלים ומותפלים, אז הוא מפוצץ לך אותם בסוכר ובצבעי מאכל, והוא כותב לך, למשל, מיץ תפוזים, ואתה יכול לקרוא ממש מאחורה, אינו מכיל תפוזים. זאת אומרת, אין בו תפוזים, אבל הוא נקרא מיץ תפוזים, שזה גם שקל. כל מיני דברים, דובדבנים או כאלה, אתה תסתכל, זה מה שקודם לך חומרי טעם וריח. אם אתה תראה את החומרי טעם וריח, או תראה את הצבעי מאכל, אז אתה תבין שאתה נכנסת לטמבוריה, אני לא צוחק, צבעי מאכל נראים ממש, ראיתי במפעל כזה, זה צבע שאתה איתו צובע רכב, צובע גדרות, אותו צבע בדיוק מכניסים לאוכל, ואתה נותן את זה לילדים שלך, כי מפוצצים את זה בסוכר, תמיד הסוכר וכל מיני חומרי חומצה, עושים את הסוכר עם החומץ לחמציץ כזה, וזה כבר בכלל קוראים לו חמצוץ, וילדים מתמכרים לזה וגם מבוגרים, ואתה בעצם מכניס לעצמך טמבוריה למעיים, הגוף שלך לא יודע איך להתמודד עם זה, ואז אתה מפעיל על עצמך פעולות עצביות, פעולות של חוסר קשב וריכוז, זאת אומרת, תתחילו להוריד לילדים ומעצמכם את כל מה שצבוע, לא להתקרב לצבעי מאכל, חלק מהם מסרטנים שכבר הוכח בכל העולם והוסרו לשימוש, ופה בישראל מוכרים אותם. והדברים האלה צריכים להבין, אין פה משרד שאחראי על רפואת הציבור. הם לא דואגים לך, אל תתבלבל. החותמת שלהם, שאתה מקבל חותמת משרד המחלות, תתחיל לחשוד. זה נמצא גם באוכל הכללי שאתה אוכל, כי רוב האוכל הוא מהונדס. זאת אומרת, למשל, הזבל הכי גדול שאנשים אוכלים אותו בבוקר נקרא דגני בוקר. זאת אומרת, אם היית רואה איך הדגני בוקר האלה נעשים, זה בעצם שיירים של אבקת תירס, מה שנשאר ממה אחרי שתחנו את זה, או כל מיני זה, ואז הרי זה מגעיל בצורה, אבל איך תמיד תאכל את זה? כי שמים בזה סוכר, אל תתקרבו לשום דגני בוקר, וזה רק הופך אתכם למשהו אחר לגמרי. אתה יכול, אם אתה מייצר את זה בעצמך, גם כן צריכים לשים לב מאיזה חומר אתה מייצר את זה. עכשיו, אותו דבר, עכשיו, היום יש לנו תרבות כזאת, לא, יש לנו הרגל כזה שאנחנו שבועים בו, ללכת לסופר. תדעו שמיונז ניתן לעשות לבד.
ראי סלטים, וגם לגדל חסה זה קלי קלות. מי שהיום פשוט, אני כשהייתי ילד, היו לוקחים אותנו לחווה החקלאית, ולימדו אותנו לזרוע ולקצור ולטפל בזה, ואני חושב שכל מי שגם, זאת אומרת, גם כיוון שלסבי היו אדמות חקלאיות, אז היינו צריכים, יצאתי להתעסק בחקלאות ולהבין את המקרו, לא ממש את זה, אבל הבנתי ש... אתה רואה בפילי פלאים, שזה סוג של ניסים, כשאתה רואה איך מהאדמה, אתה מכניס זרעונים קטנים, תוך כמה ימים צומחים העלים היפים הקטנים האלה, וגודלים, גודלים לחסה משובחת. זאת אומרת, היום הם, כמו שאמרתי, הם מגדלים את המזיקים, ושולחים לך אותם בשביל שתקנה מהם תמיד את הריסוס הזה, ואת ה... את מה שבעצם הופך את החסה לחסרת תולעים שהקיל באישור הבדץ, החסה והפטרוזיליה וכל אלה של אישור הבדץ הם מסוכנים. למה הם מסוכנים? כי כל אלה מושקים הרעל, אנחנו אומרים לך גוש קטיף, שזה בעצם בעוטף עזה, שם עוד איכשהו באמת גידלו את זה בצורה של מעל הקרקע, שהמזיקים שהם שמו בקרקע לא מגיעים לחסות ולא לירק. אבל מה הם עשו? אחרי זה הם התחילו לשלוח להם את המזיקים האלה. אז הם אמרו, תשמע, אין ברירה, צריך לרסס. אז הוא אומר לה, תראו איך נרסס. מרססים בתוך הטפטפות. זאת אומרת שהחרדי שאוכל עכשיו חסה, או פטרוזיליה או שמיר, הגבעול, הירק מפוצץ בחומר הארסני והקטלני הזה שיוצר את המחלות. אז הבנתם שאנחנו לא רק מותקפים בזה שנרצחים חיילים. העם הזה, אילולי שמירת הבורא, ששומר עלינו, באמת שהיו צריכים למות פה כמעט כל העם הזה כבר מזמן. השגחה עליונה שאתה אפילו לא מכיר אותה, ולא רק שאתה לא מכיר אותה, אתה גם לא מוכיר עליה. אתה צריך להוקיר על הדברים האלה. להוקיר ולהבין, להגיד תודה ליוצרנו ששומר עלינו, ובעצם אנחנו צריכים להבין את ההוקרת תודה הזאת, הכרת הטוב, שלמרות כל מה שהם עושים לנו, אנחנו עדיין עומדים על רגלינו. נכון שאנחנו חלשים יותר, נכון שאנחנו פחות עם כוח שהיינו צריכים להיות פה בכל גיל, כי אתה לא צריך להיות בין 60, 70, 80, עם מקלות, עם הראש באדמה. אתה צריך להיות בשיא היצירה שלך, כי הוכח למשל שאנשים שעשו און או שעשו מהפכים בעולם, הם תמיד עשו את זה אחרי גיל 50-60. זאת אומרת, כל אלה, הקפיצה הגדולה שלהם הייתה תמיד בגיל שאחרי גיל 50. יש אנשים מעטים שגם כן המזל שיחק להם, שמצאו, זאת אומרת, איזשהו פטנט אייטקי או כאלה, שבעצם, זה בעצם, הם פתחו שפת כישוף, זה לא בדיוק שמצאו איזה, מה שנקרא, אקזיט בשפה שלהם. אלא הם... תוכננו מראש להיות כאלה, וזה מעטים עדיין, אבל זה הפך את זה לאיזשהו סמל של שיעבוד. כי אמרתי אתמול, למה קוראים לזה הייטק? הרי כל מה שנקרא מחשב, הוא גם מחשף. האותיות מתהפכות בסוף. אז המחשב הוא זה מה שחישף את העולם. זאת אומרת, אבל הוא גם שדרכו, אתה תצא לגאולה אם תשכיל להבין שאתה מקושף ואיך מנטרלים את הכישוף וההיפנות הזה. כי אחד הדברים שרצינו עכשיו לעשות את הסדרה הזאת של להסביר איך יוצאים מהכישוף, הוא קודם כל להסביר לאנשים שהם מקושפים, שהם מופנטים, כי הדבר הבסיסי, אתה חייב לדעת שכל מה שאתה חווה ועובר זה לא האמת. זה לא, זאת אומרת שאתה עכשיו יושב שעות או ימים
בטיקטוק, הוא יושב בכל אלה, מישהו אינדס את זה בכוונה ככה, שכל הזמן שלך והמחשבות שלך היו עסוקים בחדשות ובטיקטוק ובכל השטויות האלה, וכשאתה עסוק שם, את עסוקה שם, אז את לא מגדלת את הילדים, את מזניחה את בעלך, אתה מזניח את אשתך, אתה מזניח את הילדים, וככה זה, התקשורת בין בני זוג היא כמעט לא קיימת, כי כל אחד נמצא במסך של עצמו, לכן הוא ממוסך. עכשיו, פה הדברים בצד שאנחנו חווים פה, ואני מקשר את הכל לאותו עניין שהתחלתי להגיד קודם על הקליפות, ואני אשלים, של התפוזים, של כל דבר. אם אתם יכולים לפפון לאכול בלי קליפה, פשוט בלי קליפה, הקליפה מפוצצת ברעל, להוריד את הירוק של הקליפה, ואפילו במה שנקרא במקלף שלוקח עוד איזה חתיכה מהפרי הזה, וגם בעגבניה אפשר לקלף את ה... עכשיו, בשום, יש לנו בעיה גדולה, השום, למשל, שהוא מצרך פופולרי בכל המטבחים, אז הוא מופיע בכמה צורות, או של אבקת שום או של שום, זאת אומרת, תדעו לכם שכל אלה מולבנים מיובאים מסין, והם מסוכנים, כי בשום יש פוטנציאל אנטיביוטי בשפה שלהם נגד חיידקים, שהוא בעצם עוזר לגוף להילחם בכל השם. הם עיקרו ממנו את הכוחות האלה, ובעצם בשום של ארץ ישראל אי אפשר היה לעשות את ההנדסה הזאת, אז הם הכריחו אותנו בכל הירקנים, בכל המקומות, יש רק שום סיני. אז אני אומר לכם, אפילו שזה קשה לאכול בלי שום, כדאי להמעיט מן הצריכה והאכילה שלו כשהוא בא מסין, לחפש שום ישראלי. עכשיו, אותו דבר בשמן הזית. שמן זית, זאת אומרת שמחר אפשר לברך עליו חוץ מהזיתים, תלכו מחר, תקנו דברים שהם מובחרים, זיתים מובחרים, דברים מובחרים, שתשימו לב שהם תוצרת ישראל, יש הרבה טורקיה בסביבה, ותראו שזה מיוצר בארץ. שמן הזית אתה גם כן יכול להשתמש בו ולברך עליו, כי הוא רק של ארץ ישראל, לא של חול. כי רוב השמנים מזויפים היום, רוב השמנים שמגיעים מהאיחוד האירופי זה זיוף. הם סגרו פה את המפעלי שמן הגדולים, השאירו רק קטנים, שגם הם בסכנת קיום. זה דבר הם עושים לגבינות, המחלבות הקטנות מנסים לרכוש אותן בסכומים של פי שתיים משוויים, על ידי הסינים כמובן, על ידי כל היצורים האלה. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אז שנדע שאנחנו רק מוכרזים, זה לא ארץ ישראל של ארץ של עם ישראל, זאת אדמה שעשו עליה שכבות אספלט ובטון. אתה כמעט לא דורך על אדמה, אתה רוב הזמן שלך בכבישים, אתה מופרד מהאדמה, אם אתה ברכבת, אם אתה באוטובוס, אם אתה במונית, אם אתה ברכב, אם אתה על אופניים, אם אתה על סגווי, אם אתה על קורקינט, העיקר שלא תדרוך על ארץ ישראל. אתם יודעים למה זה? בגלל שיש שכר פסיעה. כשאתה פוסע על אדמת ארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא נותן לך שכר, שכר על פסיעות. וכשאתה מדווש, והעיקר שתהיה מנותק מהקרקע, חוץ מזה שזה הורג אנשים, אתם יודעים, כמה אנשים, מיוחד נוער וצעירים, מתים ומרוסקים מהאופניים חשמליות. אז אמרנו, אנחנו היום נמצאים בגטאות
כמו בכל השמות שהיו פעם בגרמניה, רק על אדמת ארץ ישראל, כשהחיסול ממוקד והוא מקוטלג לכמה רמות חיסול, ואני אגע בכמה עיקריים שבהם. הראשון, תאונות דרכים. תאונות דרכים לא מבחינת הרשימה הראשון, אלא מה שעכשיו אמרתי. תאונות דרכים. תאונות דרכים נגרמות לא בגלל שנוסעים מהר ולא בגלל שמדברים בטלפון, אלא נגרמות בגלל כבישים משובשים. כביש משובש, וגם שיחה, האמת שגם שדברים בטלפון זה כן גורם לתאונות, אבל זה חלק ממשהו שהם הרגילו אותנו בתוך התת מודע. זאת אומרת, אז תאונות הדרכים שגובים חיי אדם באלפים ובעשרות אלפים על שנים, וזה מדלל ומחסל את האוכלוסייה. המוות השני הוא בתוך בתי המחלות, כל מה שנקרא בית חולים זה בית מחלות, שיש שם אנשים שהגיעו עם כאבים ברגל ויצאו מתים בגלל איזה חיידק טורף, שזה המצאה, מה זה? רצוי מאוד שזה יהיה על אדמה, אתה מצמצם, יש פה, זה לא עכשיו השיעור, אבל אני אומר שתקפידו ללכת על אדמה. מנטרלים ממך את השכר הזה של הפסיעות, אני אסביר על זה בשיעור אחר. אבל עדיף לך ללכת על האדמה. אין לך, זאת אומרת, השכר שלך מצטמצם כשאתה הולך על אספלט, או כשאתה נוסע באוטו, כי אין, זה כבר לא פסיעות. נוסע באופניים חשמליות ובקורקינט, אין לך על זה שכר. כי גם יש לך הפרדה מוחלטת, גם שתדעו שהכישוף, למה הם עשו גם את זה? חלק מה, מי שמכיר את תורת, אנשים לא מכירים את תורת הכישוף, אבל בואו אני אדבר על כישוף. אחד הדברים, איך מחשבים, כשאתה נוגע בחומרים כמו בטון, כמו בכלל אדמה, זאת אומרת, אתה, ברגע שאתה, זאת אומרת, קל להם לחשף אותך. כל משהו שהוא בעד. אם אתה הולך באוויר, זאת אומרת, אתה לא יכול ללכת באוויר, אבל בוא נגיד שאתה, נגיד, עושה פסיעות על, נגיד, בצורה של, אני דבר עכשיו משהו אחר לגמרי, מה שדיברנו עד עכשיו. זאת אומרת, שבכישוף, כשהוא מקשף בן אדם באותו רגע, הוא חייב לשבת על קרקע, וגם הצד השני חייב לשבת על קרקע. הוא יכול לקשף גם במים, אבל בדרך כלל צריך שזה יהיה איזשהו חומר שמעביר את ה, מה שנקרא אדמה. זאת אומרת, יש מושג בחשמל שנקרא הרקה. הרקה קוראים לו בשם נוסף אדמה. זאת אומרת, חייב שמכל מקום שעובר בו חשמל, בשביל להוריק את המתח החשמלי, לוקחים סביב צינור מים מברזל ומורידים בפס מתכת או בקבל מתכת לאדמה, שיתחבר לאדמה. וזה עושה הרקה, כי אז מצטבר חשמל סטטי, חשמל עודף ויוצר בעיות. אבל בואו רגע ניקח את זה למקומות שנוכל יותר להבין את החיים שלנו כאן. עכשיו שתדעו, אם אתם מפרסמים את הדברים ששמעתם בשיעור הזה, אני מבקש מכם, תביאו דברים בשם אומרם. תגידו, שמענו, תגידו בשיחת סלון, בשיחת ידידים, בשיחת טלפון. תגידו, את זה שמענו מחיים עיקר. כי כתוב, כל המביא דברים בשם אומרם, מביא גאולה לעולם. זאת אומרת, אנחנו בעסקי גאולה. אז תקפידו להביא דברים בשם אומרם. עכשיו, לכן אם שמעתם פה, זה מחר אני יכול למצוא את זה בפוסטים, אנשים משייכים את זה לעצמם, מה שהם שראו, שהם לא מביאים דברים בשם אומרם, וזה מעכב גאולה. אז עכשיו בואו רגע נתקדם עם השיעור ונבין רגע את הרעיון. אז אמרנו של כמה סיבות מוות וקטילה מתוכננים שהם מייצרים פה, אמרנו, יצירת מחלות ויצירת בתי מחלות, יצירת תאונות דרכים מתוכננות, כי מי שנותן לילד אופניים חשמליות, הורג אותו ממש.
אין ספק שבסטטיסטיקה של תקופה זו או אחרת, קורקינט או זה, יהיה מעורב בתאונה, לאו דווקא תאונה קטלנית, אלא מספיק שהוא נפל ופירק כתף, או שבר ברך, או פצע מרפק, או כל מה שהאופניים האלה יודעים לייצר, כי בין הסינכרוניזציה של המערכת של השליטה, הבלמים והגלגלים הדקים עם המהירות שאתה מקבל, במצב של סכנה שהוא קורה כל רגע בגלל כל המאמורות וכל הבורות וכל אלה, וגם בגלל נהגים שלא רואים אותך או כל מיני כאלה, רב הסיכויים שבמשך תקופה בלי עין הרע אנשים ייפצעו או יסיימו את חייהם באמצעות כל אותם דברים שנקראים אופניים, אופנועים, קורקינטים למיניהם, הכל כחלק מתוכנית דילול, או יותר נכון, רצח אוכלוסין. אז אמרנו, תאונות עבודה, תאונות דרכים, תאונות ילדים באופניים חשמליות, ובתי המחלות, יצירת מחלות, זאת אומרת שיש לך סך של כך וכך מתים, במיוחד דרך הזריקות שיזריקו. אחר כך יש לנו דבר נוסף. מה זה? כן, עכשיו, יש דבר נורא שהוא בעצם אותה קרינה שאנחנו סופגים מכל מה שסביבנו. זאת אומרת, אין מטלפונים, אין מקרינה שיש בה תאורת רחוב, ובתאורה שיש לך בבית, מנורת לד, יוצרת לך, הורגת לך תאים, ויוצרת תאים שהם תאים שיוצרים מחלות. זאת אומרת, הגוף שלנו לא יודע להתמודד עם הלד, והלד הוא מסוכן. זאת אומרת, בכל הפרמטרים של לד, זאת אומרת, וגם במסך שלך, בטלפון, הוא מלא מלא לדים קטנים, שהוא מלבד הקרינה, הוא הורג לך תאים, במיוחד שאתה מחזיק את זה ליד הראש, הוא יוצר לך גם בעילה, הסובבת אותך ומגינה אליך, הוא יוצר לך, זאת אומרת, שאתה גם אם אתה מחזיק את הטלפון על הגוף, לא משנה באיזה מקום, בכיס בטוסיק, בכיס בחוגצה, על הלב, בכיסים, כשאתה מחזיק את הטלפון על הגוף שלך, אתה נכנס למצב שמקרינים אותך, מתגנים אותך. אני לא, אני אראה לכם סרטים מה זה עושה, אז אתם תבינו, אתם תיבעלו מה זה עושה לכם ברקמות, במוח, למה הרבה אנשים עצבניים, למה הרבה אנשים הם לא מסוגלים להתרכז, למה הם לא מסוגלים לעצות המון דברים. זאת אומרת, הקרינה נמצאת גם מהמכשירים עצמם, גם מהאנטנות האלה ששמו בכל מקום. זאת אומרת, אתה נמצא עכשיו חלק מהפקקים שהם עושים, בכוונה הפקקים האלה, שאתה תעמוד ותקבל טיגון. כי בכל כביש בין עירוני שאתה עומד בפקק, תדע, אתה סופג קרינה מעל הראש שלך, כי אתה בתוך רכב מברזל, הוא בסיס לקרינה חזקה, ובעצם יוצר בן אדם חלש, בן אדם שהתאים שלו מזדקנים יותר מהר, הוא חלש יותר, ולכן הנסיעות האלה בפקקים, תחת אותם זה, תדעו לכם, מכוונים לחיסול. כי כל הדברים שברכב, גם כן שמתוכננים, הם יוצרים לך קרינה. זאת אומרת, גם תוסיף לזה את התאי גזים שנפלטים מהרכבים. ואם תיקח את כל, גם אומרים לך מכונית חשמלית, זה דבר חסכוני ופחות מזהם, אבל זה לא נכון. כי בשביל לייצר את הבטריות, הם קורטים מלא עצים, והם בעצם, גם לא צריכים לקרות עצים, כי החשמל נמצא בחינם. הם עושים את זה בכוונה בשימוש בכל מיני מכרות של חומרים חומצתיים שבעצם מזיקים לסביבה אחרי שהם מתקלים. אתה עכשיו יש לך מצבר, 3 שנים הוא הלך, מהחומר שיש בתוכו זה חומר מאוד מסוכן, ואיך אי אפשר להיפטר ממנו, הם פשוט קוברים אותו באדמה, והאדמה אחרי זה מקבלת נזק, המים, זה מגיע למים, זה מורל, אתם לא יודעים כמה נזקים עושים חלקי החילוף של הרכב, בעיקר הצמיגים,
והמצברים. הצמיגים לא ניתנים למחזור כמעט בכלל, צריך מפעלים מיוחדים, ולכן הם צוברים ומגדלים צרות צרורות. עכשיו, זאת אומרת שכל מה שסביבנו, מה שיוצר הממסד הוא נגדנו. אנחנו בכלל לא צריכים לגור בתוך עיר של 15 דקות או של 100 דקות. אנחנו צריכים לחיות בטבע. בארץ ישראל, יהודה ושומרון שלנו. זה לא A ולא B ולא C ולא שום אות אחרת בכישוף. זה עוד ארץ, ארץ השומרון. ארץ יפהפייה שכולנו צריכים לגור בבתים חד קומתיים ובמרחק אחד מהשני. זאת אומרת, ולכל אחד צריך להיות כמה דונמים שהבן שלו יגדל, הוא ייתן לו יחידות דיור ויקים את ביתו, תמיד הרחבה מה שנקרא, וההורים ימשיכו לעזור לנכדים וכן הלאה. זאת אומרת, במרחק, הכל במרחק, ואם משפחה, זוג עכשיו מקבל 20 דונם, 10 דונם, יכול לגדל. אין ליד הבית ואין לו רחוק מהבית. יש מים בארץ, יש הכל בארץ. זאת אומרת, ואתה יכול לגדל גם, עכשיו מספיק שתגדלו בקר. אנחנו נקראים צונו של בורא עולם, כל אבותינו היו רועי צאן. אני אתן לכם מושג, אם יש לך היום חווה שקל מאוד לגדל ולעשות אותה, של כבשים, רק מהחלב כבשים, רק מהצמר, יש לך משכורת של כמה מאות אלפי שקלים בשנה, ואתה יכול לחיות טוב מאוד מזה. זאת אומרת, אתה מוכר את זה בארץ, בעולם, החלב כבשים, חלב מבוקש, חלב טוב, אותו דבר החלב עיזים, אותו דבר, יש בזה גם אלמנטים רפואיים. יש שתילים שמשמשים לרפואה, שאנחנו לא משתמשים בהם כי אתה קונה תרופות כימיות, אבל אם אתה הופך את הכימיות, את התרופות כימיות למי שזקוק לאותם צמחי מרפא, אתה יכול לרפות את רוב הדברים שאנשים סובלים מהם, הם בעיות אור, זה בעיות, יש המון בעיות שאנחנו לוקחים, התרגלנו לקחת כימיה, כשאנחנו יש דברים שאתה יכול לגדל, תרופות להמון מחלות. וכמובן, זאת אומרת, שאתה תכיר את הטבע ואתה שייך לטבע, אתה שייך לבריאה, אז החיים שלך אחרים, כל אלה שהיו בעוטף עזה, אני רוצה רק להגיד לכם שתדעו את אחד מהתוכניות של האג'נדה. משפט 2030, כי אני לא סופר את הימח שימו, אלא אני בא ואומר על, על העניין הזה של ה... של... רגע שנייה. אנחנו... לא סופרים את הזמן שלו, אבל האג'נדה שהם כתבו את המספרים האלה, היא בעצם מתייחסת לעולם עם סדר של נלחם בבורא עולם, כמו בדור הפלגה, כמו בדור המבול. ואיך נלחמים בבורא עולם? אומרים לו, כמו שאמרו לו בדור המבול, אחד, אנחנו לא צריכים אותך. אנחנו יודעים לייצר גשם, אנחנו שולטים בטבע, אנחנו שולטים בבנים שלך. בוא תראה. אני אומר להם, תספרו לפי העבודה זרה. הם סופרים. אתה אמרת, ונתתם בכל עץ מאכל, דווקא עצים של כישוף. אין פה עצי מאכל. אתה פעם היית נכנס לחצר של בית, היו 10 עצי פרי. לפחות, היום אין. ולמה? כי אתה, הרגילו אותך בשטיפת מוח, לך לסופר. עכשיו, אז הדברים האלה צריכים להבין, הם לא דברים שנולדו בקדמה, בגלל קדמה. כי כל מה שהם קראו לו, והם קוראים לו בשם הזה, מודרני. היום הם אומרים לך, זה עולם מודרני. עולם מודרני זה אותיות נמרוד. נמרוד זה אותו אחד שמרד בבורא עולם, וגם אנחנו כאילו היום נמצאים באותם דורות של נמרוד, שהוא
נקרא בשם התנכי או בשם שמופיע בתורה שנקרא דור הפלגה, שבראשו עמד נמרוד, שהם בנו מגדל שראשו מגיע השמיימה. זאת אומרת שהנמרוד הזה נמצא היום והוא מודרני. הוא בעצם פותח לנו את את העניין הזה של השנייה. עכשיו תדעו, יש המון דברים שאתם לא יודעים. למשל, אתה עכשיו, נגיד, סתם דוגמה, הולך לסופר, או מוציא תווית חנייה, נגיד, נכון, אתה נכנס עם רכב לחניון, אתה שולף יד, ושולף עם היד תווית חנייה. החומר הזה, זה חומר חומצתי. למשל, החשבונית הזאת שאתה מקבל בסופר, אתה נוגע בה, החדרת לתאים שלך, כל מיני סוגי תקיפה שתוקפת לך את הגוף. אז לכן שתדעו, כל הקדמה הזאת, יש בתוכה רעלים ושיבושים. זאת אומרת, תתחיל מהמסך שאתה מחזיק, כמו שאמרנו, תרחיקו את זה מהגוף, תרחיקו בכלל מהחיים שלכם. הצעתי לכולם פה, תדברו בדיבוריות ברמקול, אם אתה כבר אין לך ברירה. עדיף לך לקנות טלפון טיפש, מה שנקרא, הטלפון החכם תשים באיזה מקום שאתה צריך לשמוע בו שיעורי תורה בלבד, או לקבל איזשהו שימוש במשהו שאתה צריך. כי יש פה גם, מלבד המלחמה על הגוף, יש גם מלחמה קשה מאוד על הדעת. המלחמה על הדעת היא עיקר המלחמה. כי זה לא רק הנדסת תודעה, זה גם גניבת הזהות הגנטית שלך כמי ששייך לעם ישראל, להיות עברי, וגם מה ששייך ליכולת שלך להתחבר לבורא עולם. הם מצאו את כל השיטות להרחיק את בני האדם, מיוחד את היהודים, מקור מחצבתם. וזה גם מה שיכול לעמוד לנו לזכותנו, שאנחנו לא מודעים לזה, אבל הנה, חיים עיקר הגיע, לא מהיום, אני כבר אומר את זה שנים, הרבה אנשים מעתיקים, והם לא מבין דברים בשבועה, מעקמים גאולה, כולל רבנים גדולים ומוכרים, כולל מי שאתם לא רוצים. והגיע הזמן לעשות. כי מי שלא מבין, גם פה מה שדיברנו קודם על עוטף עזה, למה בעצם פינו אנשים מהבתים, ולמה כל המקומות שפינו אותם הם דווקא יישובים שנקראים מושבים, קיבוצים, עוטפים, בצפון, כי בצפון ובדרום חיים כמו שצריך מבחינת המחיה. יש לך קרי דשא מול הבית, וילות, עצי פרי, והם הרי אומרים לא. עכשיו לקחו, אז חלק מהמלחמה המבוימת הזאת של האילומינצים, אתה חושב שביבי שולט פה? אתה חושב שהרמטכ"ל שולט פה? אתה חושב שראש המוסד שולט פה? אתה חושב שראש השב"כ שולט פה? אלה כולם תבנית ותוכנית שנולדה בהקמת או בהכרזת החרטת מנידה הזאת, ואתה כבוש בה ובתוך גטו בתוכה, ואתה לא רוצה להבין את זה. עכשיו, אם העם הזה לא יקום ויתעורר על עצמו, של מעטים מול רבים, זאת אומרת, העם הזה צריך, קודם כל, שידור כזה, צריך שישמעו אותו לפחות מבחינת הזה מול זה עשה השם, שישמעו אותו כל תושבי הארץ ותושבי הסביבה. כאילו העולם. למה? כי בכל העולם עושים את זה. אבל אתה נבחרת להיות ראש לאל. זאת אומרת, ראש לכל הגויים. ואתה חייב, אני עושה פה שליחות. אני באתי לכאן בשביל להזהיר, בשביל לקום ולעשות, נהפוך הוא, להפוך את הכל. עכשיו, איך עושים להפוך הוא? בצורה רוחנית. כי ההפיכה, או כל מה שצריכים, לא המילה הפיכה
שלטונית, כי זאת כבר נעשתה פה, אם תרצה או לא תרצה, הצבא כבר השתלט פה. החיילים האלה שמתים, הם מתים נרצחים, לא על ידי החמאס, אל תתבלבלו, חלק מתוכנית. ברגע הזה דולל כמעט 10% מהכוח הסדיר של הצבא. חוץ מזה, אנחנו תלויים היום בתחמושת מחול, זאת אומרת שאם עכשיו האם ריקה אומרת סטופ, אז גם אם תלך נגד, לא תקבל נשק ותצטרך להילחם מול RPG שמקבלים אותו במסעיות האומניות. זאת אומרת, חייל שהולך עם M16 והולך לבניין והבניין מתמוטט עליו, זה לא קרה סתם. 21 חיילים ועוד אלפי פצועים. שאתה לא שומע עליהם בתשקורת, הם כבר לא חיילים יותר, הם גם לא בני אדם יותר. אדם בלי רגליים או בלי ידיים שהתחיל את חייו, לא יכול להתחיל את חייו. והנדסת התודעה שאישה צריכה להיות עם אישה וגבר עם גבר, נמצאת כבר בכל העיר תל אביב, כבר כמעט אין שמה. משהו שלא נלחם בבורא עולם, או משהו שהוא נמצא במסגרת שמזכיר איכשהו את עם או בני ישראל. יש שם את סדום ועמורה, בעיר תל אביב, ב-A. בביוב יש גם, מה יש בביוב? חולדות. לא סתם ולא מקרי, שהחולדה הוא ראש העיר הזה. אז עכשיו שנבין איפה אנחנו חיים, באיזה מציאות, ולמה אנחנו חיים במציאות הקשה הזאת, יש לנו עסק איתו בלבד. הוא אמר, נתן להם, לכל הנמרודים האלה, לפעול. אבל הוא רצה שתתעורר. אז לפני 5 שנים, הוא בא, אמר, תשמע, יש פה קרינה. רוצה שתדע לך, מקרינים אותך, רוצים לעורר אותך, רוצים שתתעורר, רוצים שתקום. אז חלק התעוררו, וחלק בשנת הנצח מונשמים ומורדמים. ואז הם בקטגוריה של ישנו עם, עם שישן בעמידה. עכשיו, התחלתי להגיד על אותה אג'נדה, שתבינו רגע איפה אתם נמצאים, ולמה פינו 150,000, כי זה יישום אותה תוכנית אום שהכריזה עליך, והקיום של המנידה הזאת הוא תלוי באותה הכרזה. עכשיו, אם תגיד, אני עכשיו אתנגד להם, אז יגידו לך, כל העולם יבוא עליך, ואז אתה תהיה בצרה יותר צרורה, כי עכשיו אתה הכרזה. אתה לא בעל קרקע, אתה מוכרז בכלל. אז מה אתה עכשיו הולך לזה? אתה צריך להביא, כשאמרנו קודם, להביא את המצב לאיזון, אתה צריך קודם כל להכיר במציאות שאתה זה לא אתה, שעובדים עליך, ושאתה בכלל איזה צריך להיות במקום אחר, או אתה צריך להיות במקום אחר. עכשיו, התחלתי להגיד קודם, בשביל להגיע לחשיפה, או להביא את הדברים האלה, אתם, אלה שצופים, וזה לא משנה אם זה 10, או 2, או 40, או 2000, זאת אומרת, אתם כל אחד ואחת מכם, צריכים לעשות עכשיו חשבון נפש. החשבון נפש שלכם צריך להגיד ככה. הדלת של הבית, המוות מתקרב אליה כבר עוד כמה צעדים הוא מגיע לדלת. אם, עכשיו, והמוות נמצא כבר בכל בית, כי בכל בית אין כמעט בית שאין בו מתים. עכשיו, זה לא רק מתים בזה שרצחו אותם בעזה, או שרצחו אותם באופניים חשמליות, או שהרגו אותם בבית המחלות, או שכל הסיבות שאמרנו קודם, שמתו מקרינות, או מתו מדום לב, מהזריקות, מכל הדברים שאנחנו אוספים. זאת אומרת, אמרנו גם שהמוות, החיסול הגדול הוא 6.5 מיליון שחטפו מטושים וזריקות. זאת אומרת שלא כולם ימותו פיזית, אבל רובם ימותו פיזית, והחלק שישאר יהיה מאונדס עם שליטה של שלט. זאת אומרת, אפשר יהיה לשלוט בו בכל הלך ובצעד בחייו, וזה בעצם המטרה שלשם הם מביאים, שהטלפון הזה יהיה שבב במוח שלך,
ושבב מיקרוני, מה שיש לך גם היום, דרך לשלוט בזה בכל מיני כאלה שנקראים ממוקדים, שעשו עליהם ניסיונות, עושים עליהם ניסיונות, הם בעצם פועלים בארץ, והם, יש הרבה אנשים שלא מודעים, שאת עכשיו דיברת בטלפון, אתה דיברת בטלפון, והוא יכול לשתול לך בתוך התודעה, הוא יכול לשתול לך, והוא יודע עם מי אתה נמצא, הוא אומר לך, תריב עם בעלך, הוא אומר לך, תדחי את בעלך, או לא, הוא לא אומר, תדחי אותה, היא קיבלה פקודה לתת מודע שלה, היא בכלל לא מודעת, זאת אומרת, השליטה של הטלפונים האלה, היא כל כך קשה, ויוצרת, אתה יכול לראות, בן אדם יוצא מהרכב, על מישהו שעקף אותו, וזה הולך הורג אותו, הוא לא רוצח, אבל הוא קיבל פקודה במוח לרצוח, או כמו שראיתם את הבחורה היא שקפצה פתאום לרכבת ומתה, או כל מיני דברים שרואים בכבישים, שפתאום נהגי אוטובוס פתאום מגיעים למקום אחר, או לכל מיני כאלה, זה... אגב, אחד הדברים שאנשים לא יודעים, אלה שמסתמכים על הווייז, הווייז מתוכנת להכניס רכבים ישראלים לתוך מקומות של פורענות של ערבים. אז אני מציע לכם, כי גם אם אתם שמים את התוכנה הזאת של הכרת הדרך, ואתם מסתמכים עליה, אז קודם כל יש בה עניין שאתה יכול לרשום לא דרך כבישים בתשלום ולא דרך כפרים ערביים, אבל אל תסמכו על זה, כי הוא ישלח אותך בכל זאת, כי זה חלק, אמרנו, מי מחזיק את התוכנות האלה ואת האפליקציות האלה, אלה שרוצים לערוב אותנו, זאת אומרת לדלל אותנו. אז תדעו לכם שאתם אל תסמכו על הוויזים האלה, תעקבו, תראו לאן אתם נכנסים, אתם רואים שאתם הולכים פני ימינה, לפני שאתה פונה, תסתכל, זה לא כפר ערבי, זה לא משהו שהוא מסוכן, לא להיכנס, זה בכוונה, עד שלא תתעוררו ולא תבינו, שכל מה שקשור למחשבים, לכישוף, אז תבין שכל מה שקשור לאפליקציות, כי למה, בכל השמות האלה, תבינו למה זה נקרא אפל, למה זה נקרא אפל, בעברית, זה להפיל, אפול. שם את הנקודה, מעל הפה זה אפול. זה אני אפל, אז הטיפול. כשאומרים אפליקציה, מה זה? אם יש בזה את המילה אפול, קץ, אפול לקציה. זאת אומרת, לאן אני אפול? לקץ, חס וחלילה, לקץ השם. זה לכן, כל תשימו לב, גם אפליקציה זה במילים האלה של כישוף. אפול לקציה. וגם הייטק, תזכרו, זה גם, תהפכו את האותיות, זה קאט, כאילו שאפו את האלוהים, קאט, יא. זאת אומרת שהוא השם קטן, כי אני חושב הם הגדולים, איי וטק. עכשיו, הם גם הרגילו את האנשים לא להגיד שלום, כי ברגע שאתה אומר שלום או להתראות, אתה יוצר מציאות שזה שמו של הבורא, שרוחו נחה עליך ובאמת יש שלום. אבל כשאתה אומר איי, איי זה כואב, איי זה שכואב לך, למה את אומרת שלום איי? כי זה כאב, אז זה לא שלום אמיתי, כי את לא משכינה שלום. זאת אומרת, לכן, כיוון שהאותיות יוצרות מציאות, אז תדברו עברית צחה, תגידי שלום ותגידו להתראות, לא איי ולא ביי. תמחקו את זה, תמחקו את הדברים האלה. באמת, תורידו את הדברים האלה. עכשיו, הדברים הנוספים שאנחנו צריכים להבין ולהיות בתוך העסק הזה, כאילו, מה עושים, מה שנקרא? מה עושים עם כל המידע הזה? אז קודם כל, חייבים לידע כמה שיותר אנשים. בשביל לידע יותר אנשים ולהציל אותם, כי זאת מלחמת תודעה, מלחמת דעת, כי אמרנו, מעבדים עצמם לדעת, והתיקון של עץ הדעת, שזה בעצם בט"ו בשבט, על הדברים האלה, ט"ו בשבט זה תאריך שמחר הוא קריטי לקבל על עצמנו, ולהכניס לתוכנו דרך המידע שרכשנו בשיעור הזה, וכדאי לכם לשמוע אותו עוד פעם. אני לא ממליץ לכם בחום, כי יש פה המון מידע, שהמוח לא מעכל אותו בבת אחת. אני אומר לכם מתוך ניסיון, עם אלפי אנשים שבאים איתי בקשר ובזה, הם לא תמיד זוכרים. כדאי לראות את זה בקטעים, קטעים. תראו, יש לכם 10 דקות פה, 10 דקות שם, תלחצו. זה מציל חיים.
ואנחנו כאן בשביל להציל חיים. אין לנו שום מטרות אחרות, לא שדרן, לא רייטינג, לא מעניין, רוצה עוד בן או בת הבורא, עומדים על הרגליים ונכנסים לשלב של הגאולה. זה מה שהחלום, זה מה שהחזון, זה מה שהרצון, ואתם צריכים להצטרף לרצון הזה. אז בשביל להגיע להישגים, אז קודם כל תדעו, אני לא אוהב לדבר על זה, אבל שתדעו, כשאתם קמים ורוצים לעשות, להתנדב, אין לך עכשיו זמן, יש לך ילדים, נכדים, זה, תוציא כסף, תוציא צדקה, תוציא מעשר, תתרום. זה הולך לחשוף לעוד, להציל עוד אנשים. אל תתקמצנו, אל תעשו עם זה שום, תקחו את זה, יש את החשבון בנק בת שבע, רשמה פה עוד מעט. רק עכשיו אנחנו בדיוק בהליכים של הקמת עמותה, שנוכל לעשות יותר דברים בעזרת השם. וכדאי מאוד, מאוד, אני אומר לכם, להציל, כי זה גם חלק מההצלה. כשאתה נותן צדקה, כשאת נותנת צדקה, אתה מקיים בפועל, הצלת, כי צדקה תציל ממוות. והמוות מרחף. לכן אני אומר בשבילכם, בשבילנו, כמה שאנחנו יכולים להצטרף לעשייה. אין לך לתרום, אין לך מספיק, תגיד, אני קם ועוזר. אני בא ומפיץ, אני צריך אתכם. אתם יכולים אפילו מתוך הבית לשבת, לקחת את הסרטונים האלה, לסמן 30 איש, לשלוח להם סרטונים. ירצו, יוכלו. אם הם לא ירצו לראות, זה לא בגלל שאני לא בסדר, או שאתה מכריח אותו לראות משהו שהוא לא רוצה. זה פשוט אין לו או אין לה זכויות. אבל אתה את שלך עשית, תזכרו, אומר בספר יחזקאל, יחזקאל אחראי על הגאולה הזאת, יחזקאל הנביא הגדול, הוא מדבר על מלחמת גוג, אז הוא אומר שם בתוך הספר, הוא אומר צופה נתתיך עלמי. אני שמתי, מה זה צופה? צופה זה אחד שצופה למרחוק, שרואה כאילו שמים מישהו, כמו נגיד שיש מגדל שמירה שיושב קילומטר לפני המחנה, או כמה לפי המחנה, והוא מתריע אם מתקרבים, הוא אומר שבא עכשיו מתקרבים לפה אויבים, עכשיו קורה כך וכך. הוא חייב, זה נקרא צופה. הצופה חייב להודיע. עכשיו שימו לב מה קורה. אז הוא אומר פה ביחזקאל, הוא אומר, צופה, מי זה אותו צופה? זה שיש לו את המידע ואת הידע. עכשיו רכש את המידע וידע, השאלה מה אתה עושה איתו, כי זה לא משנה מה אתה יודע, כמה אתה יודע, איך אתה יודע. השאלה הבסיסית והעקרונית והמהותית, מה אתה עושה או מה את עושה עם מה שאתם יודעים. זאת אומרת, כי זה לא מספיק לקבל מידע, אתה צריך להעביר אותו הלאה. אנחנו חייבים שהמידע הזה יגיע, כל אחד ייקח לעצמו, מי שאין לו לתרום, כי אנחנו רוצים לעשות את זה בצורה יותר מורכבת של קידום, מה שנקרא, של כל מיני עזרה, אז אתה יכול, את יכולה להירשם איתנו, אנחנו מעבירים לכם סרטונים בצורה מסודרת, סרטונים קצרים ועם הפניה לשידור, ואז אנחנו רוצים גם להקים את האתר וגם את האולפן בעזרת השם. זה הכל תלוי בסך התרומות שאתם תתרמו. זאת אומרת, תקפידו להעביר את המעשרות ואת הצדקות ואת כל מה שקשור לזה, תעבירו רק לאפיק הזה, רק לזה. אין, לא תעשו שום דבר יותר טוב מזה בכל העולם שאתם חושבים שתעשו. ולמה אני אומר רק? כי זה מציל חיים בתקופה הזאת. אם נגיע לחשיפה, לא אם, כשנגיע, בעזרתכם, כשנגיע לכמה אפילו אלפים, אלו אותם שעכשיו הדלקת נר לפני חודש ואמרת על המעטים מול רבים שלוקחים את כל הקופה, אלה שמנצחים את הכל, אלה שדוד אומר עליהם, ועלו מושיעים, אומר הנביא, ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הריסיו. זאת אומרת, אתם תהיו חלק מהמושיעים, אבל ברגע שאתה באמת עושה, לא מדבר, עושה. הדיבורים זה ממני אליכם, כי זה לא דיבורים, זה דברים. אומר הנביא, קחו אתכם דיבורים. הכוונה היא, קחו אתכם דברים. נתתי לכם פה בשיעור הזה המון דברים. קחו אותם.
תעשו איתם, תצילו עם זה אנשים. היום המלחמה היא על הדעת, אז תכניסו את האנשים, אפילו הם לא יעשו עם זה כלום. אפילו אם רק יראו קטע, יגידו, תשמע, עזוב, זה קונספירטור, זה נוח של היום, לי, טוב לי באזור הנוחות, לא רוצה להיות שם, לא מעניין אותי שהורגים אותי, לא מעניין אותי שרוצחים לי את החיילים, לא מעניין שמכניסים אותי לגטאות, לא מעניין אותי שמרעילים לי את המזון, לא מעניין אותי שהמים מורעלים, לא מעניין אותי ששולטים עליי עולם חיצוני, לא מעניין אותי שאני מוכרז, לא מעניין אותי שאני לא מקיים את יהודי כיהודי, זאת אומרת כבן ישראל, כעברי, כל אלה לא מעניינים אותם, את אלה שלא רוצים לשמוע את מה שיש בשיעור הזה. אז בשביל לשמוע את זה צריך קודם כל זכויות, בשביל לייצר צריך זכויות. עכשיו, אז לכן אני לא נבעל מזה ששמעו אותי אלף וברחו לים, ורק אחד מהם אומר, אני אותו דבר עם התורמים, שאני רואה שמתוך אלף צופים יש 10 תורמים, אז אני אומר, 10 האלה, כל אחד מלאך השם צבאות, או 20, או לא משנה כמה, וכל כמה שהוא מתאמץ איתו, נותן, אלה המלאכים של העולם, ככה אני רואה את זה, לא בגלל שהוא תורם, כי כתוב, תזכרו שכל השערים בעולם נסגרים, ועכשיו הם כבר סגורים, נסגרים, אתם רואים שהיהודים מתים פה כמו זבובים, ואין פה צפה ומצפצף, עוד דיכאון, כל אחד מעביר איזה תינוק שנשחט, איזה אישה בריון צרופה, מראים לך כמה אתה קטן ומצומק, איך החיילים, הצבא הכי חזק בעולם, הופך להיות לסמרטוט רצפה בתוך עיר מזורגגת שנקראת עזה. האנשים, האחים שלנו מתים, רוצחים אותם, כשיש מלחמה, כל השרים שלך, כל השרי הצבא וראשי הצבא, כל הדגנרטים, הדגנרלים, יושבים לך באילת, זה ראש צבא, רמטכ"ל באילת, והם יושבים שם, תשמעו ממי יש לכם עסק, וראש הממשלה בנופש בצפון, והבן שלו מחרטט איך הפילו בניינים בעזה ואיך מתו, זה לא קרב הוגן, זה קרב ידוע ומחור מראש, אתה הולך עם M16, והם באים אליך עם מטול RPG, יש שם מאות אלפי RPG, כל RPG כזה הורג בדקה 10 או 20 חיילים, בדרך כלל מוצא של 5 כשהוא פוגע בטנק, והוא פוגע חופשי בטנק, וזה קורה כרגע. למה הם בכלל יושבים בעזה? למה מפונים מעזה? למה לא מביאים את כולנו לעזה? אומרים, בוא עכשיו אנחנו הולכים לגור שם, דירות חינם, אדמות חינם, חלקו חינם. עכשיו, למה לא? אתם יודעים איזה מקום יפה זה עוטף עזה? אתם יודעים איזה מקום מדהים זה כל האזור הזה שם? שזה בכוונה מבודד? תקומו כבר, תתעוררו ותעוררו. אומרים שהקדוש ברוך הוא יעזור לך. תעוררו, כתוב בשיר השירים, רק כשתעוררו את האהבה, האהבה בינינו לבינו, עד שתחפץ. לא סתם קוראים מדקלמים בערב שבת שיר השירים. צריכים להתכוון לעורר את האהבה בינינו לבינו. אנחנו אוהבים אותך, הבורא. אנחנו, אתה רואה איך אנחנו נלחמים להציל כל ילד וילד שלך. לא יודע כמה קבעת. אולי יישארו רק 1,000, אולי 100,000, אולי 100 מיליון. לא יודע. אתם, כמו שאמרנו קודם, צופה נתתיך על עמי, אומר לך ככה, ולא סתם הוא אומר את זה למישהו כמוך, או מישהו כמוני, או מישהו מכל אלה שמקשיבים. הוא אומר לך, תראה, כשאתה צופה נתתיך על עמי, אתה החובה שלך לדווח. אתה החובה שלך לספר. אתה החובה שלך, ותדע לך שאם לא תעשה את זה, אני את דמו אדרוש ממך. זאת אומרת, תראי, את עכשיו ראית, אתה ראית, לא תרמת. כשאתה יודע ששיעור כזה, אפילו יהיו בו 100 איש, הצלת לפחות 2 אנשים. הצלת שתרמת 1,000 שקל, סתם דוגמה. אז זאת אומרת, אתה בשמיים בעל זכויות שמציל עולם מלא. עכשיו, והדברים האלה צריכים להבין, אתה הרי מפעיל אותי, אני צריך שזה יגיע ליותר אנשים, זה עולה כסף, אין מה לעשות. זה נושא שאני הכי לא אוהב לדבר עליו, אבל זאת האמת לאמיתה, ואני לא רוצה להתבזות ולא רוצה להתחנן. אני אומר, תפתחו עיניים. עוד מעט הכסף לא שווה כלום. מה שיש שווה לכם זה מה שעשיתם עם אותו כסף, כי הנייר הזה הוא בסך הכל נייר. ולפי התוכניות שלהם, ואתה רואה אותם,
הם עוד שנייה מפילים את הכל. זה כבר הולך להיות, תזכרו, הכל מוקלט, הכל מצולם, זה גם מוקלט לכם בתת מודע. כשאתם יודעים, כשהיה ירמיהו הנביא והזהיר את העם על חורבן הבית, ובסוף הגלו אותם ורצו להרוג אותו מרוב שהוא דיבר על זה, תחזרו לשם, תחזרו בתשובה, תדעו שהשם הולך לעשות ככה אם לא תחזרו בתשובה, והוא שליח השם, הוכיח להם, ידעו, ניסו להכניס אותו לכלא, עצרו אותו, רצו להרוג אותו, בסוף הגלו אותו ואותם, והרסו את בית, ושרפו את בית המקדש. אז היה בדרך, הם הולכים שם בימח שימם האלה של כל הרומאים, וכולם הכירו את ירמיהו וכולם שמעו אותו. אז הורים, הוא בוכה והם בוכים. הוא בוכה, איך לא שמעתם לי, איך לא עשיתם כלום עם מה שהזהרתי אתכם. והם בוכים, איך לא שמענו לך, איך לא שמענו לך. שלא נגיע למצב הזה, שלא אני אבכה ולא אתם בוכים. כי בעולם הזה אנחנו חייבים לעשות ולייצר ולהציל את אחינו ממש. החיילים האלה שעכשיו נהרגים לא מודעים, כי הם מוזרקים, כי הם שטופי מוח, כי אומרים להם, איך יכול להיות הולכים להרוג? הרי אם היית עובד לפי דת ישראל, לא הורגים 1,500 חיילים שכל יום מצטרפים עוד 20 ופוצעים עוד עשרות אלפים. זאת אומרת, בשביל להציל 200 אנשים לא הורגים 10,000 איש. צריכים להבין, כי יש גם חוק בתורה שנקראת פדיון שבועים. בחוק פדיון שבועים יש הוראות כלליות, וגם אם רצו להציל בכוח את אותם חטופים, שהם בעצם מכרו את החטופים, הממשל מכר אותם, עכשיו הוא מוכר אותנו, את החיילים, את האחים שלנו, אותנו הוא מוכר. תדעו לכם, אנחנו נמכרנו ואנחנו ממשיכים להימחר, רק אנשים לא מודעים לזה. ובגלל שהם לא מודעים לזה, המצווה שלך צופנת עתיך העלמי, אתה חייב להטריע ולהזיר. והוא אומר לך גם את התוצאה, הוא אומר לך, תשמע, והיה ולא ישמע לך, לא ישמע לך, הוא בחטאו ימות. אבל אם אתה לא ישמעת לו, ולא עזרת לו, אתה תישא עליך את חטאו. זאת אומרת, המוות שלו יהיה באשמתך. זאת אומרת, אנחנו היום בתוך אותה מצווה מסוכנת. אתה, אני, אתם, יש לכם חובה להודיע. זאת אומרת, החובה להודיע זה אומר שאתה ואת חייבים לעזור לחיים עיקר להפיץ את האמת. איך אתם עושים את זה? קמים מתנדבים. עובדים מהבית, עושים הפקה, עושים, את גרפיקאית, תגיד אני גרפיקאית, את ציירת, אני מציירת, אתה אופה, אני אופה, אני מגיעה, אני עושה, אני מביאה, אנחנו רוצים לעשות, אני עושה חוג בית, אני מביאה את השכנים, מביאה את הזה, חיים יבוא, אני אעשה הכל, אנחנו נפיץ את הסרטונים, להחזיק אורחים שיעשו יותר סרטונים קצרים, להפיץ, להקים אתרים, כל זה עולה כסף, אז אתה ואת שותפים, תזכרו, כל השערים הולכים להיסגר, שער אחד לא נסגר, זה נקרא, זאת אומרת שני שערים, שער הרחמים, שער הסליחות שזה, תדעו ששערים זה מלשון רשעים, זאת אומרת למה, בגלל הרשעים נסגרו השערים, אבל יש שני, או לפחות שער אחד, או פתח, בוא נקרא לזה פתח, כי פתח זה יותר משער, שער זה אותיות רשע. הפתח שלא נסגר לעולם, זה פתח הדמעות. עכשיו, דמעות, זה נשמע, גם, אתם יודעים, שאנשים בוכים, נכון? זה שם נמצא. אבל דמעות זה גם דם וגם מעות. דם זה כסף, מעות זה כסף. זאת אומרת, דם, מעות. דם זה כסף, מעות זה כסף. הפתח הזה שאנשים תורמים,
כי לכן אמרו, בפתח הזה מצילה אותך ממוות. צדקה זה צדק A. הוא צדקה מכל הסגירה והאטימה שלך. תעשו, כי זה מציל אותנו. זה יציל עוד אנשים. אני לא רוצה להרחיב בזה, כי אני אומר את זה, ואתם, באמת, ויש אנשים שאני מודה להם מכאן, על כל התרומות הנהדרות שהם הכניסו בחודש האחרון, חודשיים האחרונים, או בכלל בתקופה, יש כאלה שמקפידים. כל אחד ממכם, השם, אני מברך אתכם, שהשם ייתן לכם פי אלף אלפים, שישמח אתכם ולא תדעו שום צרה ולא צוקה ולא נגע ולא מחלה, וכל מה שאתם חווים יתהפך על כולכם לטובה, על כל תורם ותורמת, שתדעו. אני מברך אתכם מכל הלב, מכל הנשמה, ובזכות החלבן הצדיק, תדעו לכם שבשעות האלה של שיעורי תורה, בשעות האלה שמתקרבים לבורא, אין שער שנסגר, כל המלאכים יושבים ושומעים, ואין כאלה שיעורים בכל האינטרנט, אין, תדעו, אין. כל השער זה קופים מעתיקים שהם גם לא מביאים דברים בשם אומרם. פה זאת שליחות, פה זה יוצא מהנשמה, כי דברים שיוצאים מהלב נכנסים אל הלב. זאת אומרת, אנחנו כולנו על אותה מטרה יושבים, לא סתם הגעתם לשידור הזה, לא סתם אלה שמחר יקשיבו או מחרתיים יקשיבו, תדאגו שזה יופץ, תדאגו שהדברים האלה יגיעו לאוזניים שצריכות להיות. עכשיו, אני רוצה לגוע בעוד משהו שחשוב לגוע בו, זאת אומרת ערב תדבע בשבט, וגם מה שאמרנו על רבי יצחק אבוחצירא, או בכלל על משפחת אבוחצירא, אני נוגע בזה בראשי פרקים ובקלות. אמרנו, עוד פעם, מי שנכנס בסוף השיעור, תיקחו בקבוק ערק, תכתבו עליו משאלה או שתיים או שלוש, ואת הבקבוק הזה תדליקו נר לרבי יצחק אבוחצירא, ותרשמו שם. אני מתחייבת, שאם התקבלה הבקשה שלי, אני פותחת את הבקבוק הזה, או פותח את הבקבוק הזה, ועושה לאותו צדיק סעודת הודיה, או משהו של הודיה. זה עובד, תנסו את זה. באמת, יש היום הרבה אנשים, תבקשו, אני מציע לבקש קודם כל גאולה. וכי משפחת אבוחצירא, הם אחראים באיזשהו שלב שם, על חלק מהגאולה הזאת, יחד עם אותם צדיקים, שפעלו ופועלים כל רגע ורגע. והזמן הזה הוא לא פשוט, בכלל לא פשוט. וצריכים לעורר את האנשים, קודם כל על המצב, ודבר שני, לעורר אותם, לעשות תשובה. כי תדעו, יש הרבה אנשים שהם חושבים שהם חיים את בורא עולם. הם הולכים לבתי כנסיות, אבל הם עושים את המצוות האלה כהרגלים, ולא כמשהו שהוא איתו אפשר באמת לפתוח את אותם שערים. מה זה? לא, לא על הסרוכית. לוקחים נייר ומדביקים עם צלו טפ את הבקשה. לוקחים נייר, רושמים את הבקשות, מדליקים נר לצדיק, יצחק אבוחצירא. יש בזה עניין, יש בזה סגולה. היום זה הלילה שלו, אני מניח שהוא פה איתנו, צופה בשידור, ואני לא אומר את זה סתם. ואני אספר לכם משהו, אספר לכם משהו שסיפרתי אותו אולי לפני שנתיים. מי שזוכר, זוכר, מי שלא זוכר פה, או מי שלא שמע, אני הולך לספר לכם סיפור אמיתי שאני חוויתי אותו בעצמי ולא לפני הרבה שנים. לפני משהו כמו 7 שנים, 6 שנים, משהו בין 5 ל-7 שנים אחורה בערך.
היה לי איזה ידיד, מישהו שהכרתי, שהיה מתעסק בשיפוצים. וביקשתי ממנו לצבוע לי איזושהי, או לסדר שם איזושהי דירה. ועבדתי איתו כמה פעמים, זאת אומרת, וניסיתי הרבה פעמים לדבר על ליבו, שלו ושל שותפו, שבאמת, כי הוא היה גר בנתיבות. אמרתי לו, תשמע, איך יכול להיות, אתם מרוקאים מנתיבות, אני בטוח שאבא שלך הולך לבית כנסת, כשאתה היית ילד היית הולך. איך יכול להיות שהגעתם למצב כזה שאתם לא שומרים את הבסיס, זה שהגעת לתל אביב או לזה, והוא בכלל היה חי עם גויה. וככה עם הזמן, כי כבר הייתי פוגש איתו, אתם יודעים, שאתם עובדים אנשים, אז אתם מדברים, ואתם רואו אותי עם כיפה, ואני מנצל כל דקה שיש לי בחיים לדבר עם אנשים רק על בורא עולם. חבל לבזבז גם, אני מציע לכם, אל תבזבזו זמן על שיחות חולין שלא נותנים כלום. אם אתם רואים שהבר שיחה שאיתכם לא נמצא שמה, תמשיכו הלאה, תחפשו אובייקט אחר. ככה אני פועל כבר לא מעט שנים. ומה שחשוב לי זה שכמה שיותר אנשים יהיו מודעים לעוצמה שגלומה בהם וליום פקודה שמחכה להם. כי אם אתה יודע שכתוב יוסף, יוסף אומר, תדעו, אם לא תעלו, אתם תעלו את עצמותיי מזה. מה זה עצמותיי מזה? אתם צריכים להעלות את העוצמה שלכם מזה. מה זה מזה? ממה שאתה תקוע בו. כי למה? כל אחד מאיתנו גלומה בו הנשמה של יוסף. יוסף זה אתה. יוסף זה גם מרדכי. יוסף זה את. וכולנו זה יוסף. כי כולנו נמצאים בבור. מה זה בור? הגלות, הפירוש נקראת בור הגלות המר הזה. ומכיוון שכל אחד ואחת מאיתנו יוסף, אני יכול להוכיח לך שאתה יוסף, שתדעו שכשתרצו לדעת שמתי באמת מתחילה המלחמה הגדולה, זה שבקבר יוסף, בשכם, יהיה בלגן באזור. זה הסימן. תזכרו מה חיים עיקר אומר. אתם רוצים סימן למשהו גדול שהולך לקרות? תעקבו על קבר יוסף. כי למה הוא מופיע בתורה? עכשיו, לא רק שהוא מופיע בתורה, מה הוא כתוב בתורה? כתוב ככה, תראו. אומר, הרעשים שאתם שומעים, אתם שומעים, זה נשבר פה הכיסא הזה, והגיע הזמן להחליף אותו, כבר הלך לי התוכס. לא רק שאני יושב כמה שעות, אלא הוא כבר חורק ושבור ועד שלום. אבל הכיסא הזה עשה היסטוריה. דיברנו בו מאות ואלפי שעות של תורה, ברוך השם, להצלת אנשים. אז עכשיו נחפש כיסא קצת יותר טוב. זה גם כן פעם איזה כמה, לא משנה. בקיצור, אז מצחיק אותי החריקות שלו. אז כשאתה קורא בפרשה שבו כתוב ויגש אליו יהודה, אז מה בעצם, שם מתגלה יוסף לאחיו. ואז כשאתה קורא ואת קוראת והחזן קורא וכל מי שמחובר לתורת ישראל, אז הוא חייב לקרוא שניים מקרא ואחד תרגום כל יום, נכון? אם אתה באמת חלק מישראל, לא, בת לא חייבת, אבל לשמוע את פרשת השבוע, זה חשוב שהיא תשמע, או שהיא תלמד או תדע. זאת אומרת, ובתוך המילים שבאותה פרשה בויגש, מתגלה יוסף לך, והמילה הראשונה שהוא אומר, אני יוסף. אני שואל אותך ושואל אותך, כשאתה קורא בתורה, בסידור, לא בסידור, בתורה, בפרשה,
בפעם שתיים מקרא ואחד תרגום, מה אתה אומר? מה את אומרת כשקראת? אתה אומר, אני יוסף. מה שמה? אתה יוסף. מה את אומרת שאת קוראת? אני יוסף. מה שמה? את יוסף. נכון, רגע קראת, בוא ניתן לך לקרוא את הפרשה. יוסף היגש אליו יהודה, וזה זה. אני יוסף. אז זאת אומרת, כולנו יוסף ויוספה. ולמה אנחנו נקראים יוסף? יוסיף עליכם השם בלי סוף. יוסיף לכם ויוסיף עליכם. גם בילודה, גם בפרנסה, גם בשמחה. זה הרעיון של יוסף. אני יוסף. אז יוסף עכשיו בבור. אבל הוא יוצא מהבור ונהיה מלך על כל העולם כולו. וזה מה שאת או אתה חייבים להיות. אותה אסתר שלובשת מלכות, היא לובשת באסתר שלה, במה שמוסתר, בנשמה הטובה של עם ישראל, תלבשו מלכות. ושם נמצאת הגאולה, כי את מלכה ואת המלך. את לא צריכה ללבוש טייץ, ולא צריכה ללבוש מכנסיים, ונעלי בוקרים, וג'יפ רנגלר, וסבתא של סבתא של כל החרטות שאתם לובשות. את צריכה ללבוש סמלת מלכה, כי המלך והמלכה שולטים בכל העולם. ולמה, אשתו של יוסף, איפה היא? לא מוזכרת בשום מקום. אסנת. והיא, ולמה היא לא מוזכרת? למה היא לא מוזכרת? כי בעלה נקרא, חוץ מיוסף, קורא לו פרעה, צפנת פענח. תפענחו את הצופן הפנימי שלך ושלך כיוסף ויוסף. וצריכים להבין, אם אני יוסף ואתה יוסף, אז כל אחד מאיתנו זה התוספת של כל העולם כולו, כי את או אתה הולכים למלוך ולשלוט בעולם כולו. צאו כבר, כי יוסף הוא לא בא, עשו אותו עבד, הורידו אותו לעבדות, מכרו אותו האחים שלו לעבד. אבל הוא מבין שזה הליך אלוקי. וההליך האלוקי הזה מסובב אותנו כרגע. כרגע ממש. כרגע זה כל התלאות והצרות והבור וכל מה שאנחנו נמצאים כולנו בבור של הגלות. אבל תזכרו, הגלות היא מלשון לגלות. היא מלשון שאתה בתוך הצרה, בתוך הבור כולו, מלא נחשים ועקרבים. שמה אתה תכיר את בוראך. כשאומר ומתוודע יוסף לאחיו, הוא אומר להם, לא אתם, לא אתם, לא אתם, הכל פה זה הולוגרמות. לא אתם הראתם אותי. אמנם אתם מכרתם אותי, אתם... אבל זה לא אתם, זה הקדוש ברוך הוא גלגל את זה. זה שהוא שם לנו בבונים, וזה שהאחים שלנו מוכרים אותנו גם כרגע. יוסף מלמד זכות ואומר, לא אתם. הבורא, ותזכרו שבתוך המילים האלה, כי גם יוסף מתוודע לבורא באמצעות זה שהוא נמצא בתוך בור, אבל איך חיים בתוך בור? אם אתה רואה שהשם איתך בתוך הבור, וניסים קוראים לך מכל כיוון, ואין כאן אף אחד או שלא נמכר פה, שלא מכרו אותו, שלא עבדו עליו, שלא עשקו אותו, שלא עונו אותו, אין כאן את הדברים האלה. ומי עושה לך את זה? האחים שלך. ואתם יודעים שכתוב על... כשבא הברזל, זאת אומרת, באה הנחושת לברזל, אומרת לו, תשמע, כשעליי דופקים, אין לי שום, אני לא צועק.
תדפוק על פס נחושת, אין רעש, אין צליל כמעט. אבל שברזל, שפטיש נותן בברזל אחר, איזה רעש יש? נהיים חרשים מהרעש. עונה לו הברזל, אל תהיה חכם ומתוחכם. עליך דופק משהו זר, איש זר. עליי דופק אח שלי. בשביל זה הצעקה גדולה. כשברזל פוגע בברזל, צעקה עצומה, נכון? רעש עצום, זה כשאחיך פוגע בך. זה אין יותר קשה מזה. ולכן, אתם חייבים להבין, אנחנו נמכרנו, ומי שמוכר אותנו, זה הערב רב שבתוכנו, זה האחים שלנו ממש, כי כתוב על ירידה הזאת למצרים, מצרים זה ירידה למצרים. כתוב שיעשו, כאילו, כתוב על העבודה במצרים, שאיך זה נקרא, פתאום ברח לי, שלא יכלו לשמוע ליוסף, למשה, מקוצר רוח ועבודה קשה. זאת אומרת, כולם פה היום בקוצר רוח ועבודה קשה. כולם נמצאים במצב, המצב הזה שכתוב, אנחנו אומרים בהגדה של פסח, כולם אומרים את זה, ויראו אותנו המצרים. זאת אומרת, הפירוש של זה, זה לא שהם עשו לנו רק משהו רע. הם הפכו אותנו באמצעות המצרים שלהם לאנשים רעים. ותבין, זה שם נמצא. כי עם ישראל, אתה רואה את שמשה מתוודע לאחיו, ויפן כה וכה, וירא כי אין איש, ואז הוא רואה שני אנשים ניצים, ואומר לו, למה אתה כרעך? ואז הוא יוצא לראות את אחיו, משה יוצא לראות, והוא רואה שאין איש. הוא אומר, הכל פה בלגן שלם, איפה האחים שלי? איפה כולם עבדים? עכשיו הוא הולך ומגן עליהם. הדברים האלה, צריכים להיות באומו של עולם בפתח הבוקר שלך או המעשים שלך. והעניין הזה, להבין שאנחנו, התחלתי לדבר על יוסף, יכולים לצאת ולהפוך למלכי כל העולם. אם רק נבין את הכוחות שפועלים פה, איך הבורא מתמרן את הכל, ואיך אנחנו יכולים בעצמנו. כי הוא אומר, מה זה בעצמנו? הוא אומר, תזכרו מה שכתוב פה. אומר יוסף, בואו ניקח את זה רגע שאני אקריא את זה מהתורה עצמה. אני יודע את זה בעל פה, אבל אני מעדיף, אומרים שהאותיות מחכימות. ותראו מה אומר יוסף. וכאן נעוץ סוד הגאולה כולו. תראו. אומר, וישביע יוסף את בני ישראל לאמור, פקוד יפקוד אלוהים אתכם, והעליתם את עצמותיי מזה. מה הוא אומר פה, אתם יודעים? הוא אומר להם, הוא אומר את זה עכשיו גם לכם, כל מי שיקשיב לשיעורים האלה ולא
התרומם ולא פרסם ולא נתן צדקה ולא תרם ולא שדרק לי איזה כמה שקלים, נתן מעצמו, פקוד יפקוד אותך השם, תזכור את זה. כי היום שצרה היא לעם ישראל, תזכור, פקוד יפקוד הבורא את כל אלו שישבו ועלו להר ציון ובאו ולא נתנו כמו שצריך לתת. פקוד יפקוד, משה שבי, תקשיב טוב, בשביל להיות חלק מזה, אתה חייב להכניס את היד לכיס ולהוציא סטיפה. כי ככה מצילים, לא בדיבורים, במעשים. פקוד יפקוד הבורא, כל אחד שיקשיב, כל אחד ששמע, לא לקחתי רק את השם משה, כי פשוט הוא עלה לי פה, אלא כל אלה שהיו שם. ואחרי זה, זה קוד הגאולה, זה סוד הגאולה, תזכרו. אומר, מה הוא אומר להם? הוא משביע את בני ישראל, את ואתה ואתה ואני, כולנו בניו של ישראל. אין מציאות אחרת, אם לא היה כואב לך, אם לא היית משתגע להציל את העם הזה. והוא אומר, העליתם את עצמותיי, מזה הוא לא מתכוון לעצמות. כי כתוב על העצמות ותחיין העצמות, ופה אחרי זה כתוב, ויחנתו אותו המצרים. זאת אומרת, ויחנות אותו ויסב אותו בארון במצרים. אבל מה אומר יוסף? אם אתה יוסף, ואת יוסף, ואנחנו יוסף, אז את העוצמות שיש ביוסף תעלו. את העוצמות. אתם יודעים מה זה העוצמות שלו? אמונה אבסולוטית בבורא עולם, ולהבין שהעוצמה שלך, שאתה יכול מתוך הבור הזה, מתוך הגלות הקשה הזאת, לעלות ולהיות מלך העולם. לא פחות מלך העולם. יבוא קלינטון, יבוא בובמבה, יבוא כל היצורים, הבידה הזה, וישתחווה לך אפיים ארצה, וזה יקרה למי שישאר פה. אתה אומר את זה כל יום בסוף כל תפילה. הם משתחווים לאלו יושיע, ואתה משתחווה לפני מלך מלכי המלכים. אתם מבינים איפה אתם? ביום ההוא יהיה אדוני אחד או שמו אחד. זאת אומרת, צריכים לקחת... כן, כן, תודה. על הסיפור של ה... אבל הנה, עכשיו תראו, אני לקח את זה רגע. על פקוד יפקוד אלוהים אתכם. עכשיו תראו, משה נפגש, אני אחזור תכף לסיפור עם, עם המרוקאי והזה. תראו, אומר, הוא שואל את, משה שואל, רגע, אומר, תראה, תראו, אומר, משה שואל את בורא עולם, אומר, אומר לו, מי אני שאני אוציא אותם? כאילו, הרי אני כלום, כי הוא אומר לו, מי אנוכי? אומר, כי ילך אל פרעה וכי יוציא את בני ישראל. עכשיו, אז אומר לו ככה, אומר להם, הנה אנוכי בא אל בני ישראל, ואמרתי להם, אלוהי אבותיכם, שלחני אליכם. ואמרו לי, מה שמו? איך קוראים לבורא? מה אומר אליהם? ויאמר אלוהים אל משה, אהיה אשר אהיה. ויאמר, כה תאמר לבני ישראל, אהיה, שלחני אליכם. זאת אומרת, אני עוד אהיה. הבורא, הוא נמצא, הוא הווה. אבל הוא יחזור להיות שכולם יראו אותו. ואומר, הוא תגיד לו, אהיה, שלחני אליכם. אומר לו, לך ואספת את זקני ישראל, ואמרת אליהם, השם אלוקי אבותיכם נראה אליי אלוהי אברהם, יצחק ויעקב, לאמור, פקוד פקדתי אתכם, ואת העשוי לכם במצרים.
אמרנו קודם, פקוד יפקוד, תדעו הגאולה, פה, בפקוד פקדתי. הוא יפקוד כל אחד מאיתנו, כמה השתדלנו, כמה נתנו, כמה תרמנו, כמה שמחנו, כמה ניסינו, כמה רצינו, כמה התנדבנו, כמה התפללנו, כמה בכינו, על זה הוא יפקוד אותנו. וכל אלה שלא עשו את זה, שלא קמו ועשו, השם יפקוד אתכם. תיקחו את זה בשיא הרצינות. אז הוא אומר פקוד, ואומר, אני, ואומר, אעלה אתכם מעוני מצרים. העוני, אין עוני אלא בדעת, אנשים בלי דעת. אני הולך ממצרים של היום, כביכול יש שפע, אבל עוני אין דעת. ואני הולך להעלות אתכם אל ארץ הכנעני, והחיתי והאמורי והפריזי והחיבי והיבוסי. מה הוא מתכוון פה? תקשיבו טוב. כשהוא אומר לכם, אני אעלה אתכם מהעוני הזה של הדעת, אני לוקח אתכם קודם כל למצב של הכנעני, זה מלשון להיכנע. להבין, הכל פה טירוף. די, תעצרו. כנעני. והחיתי זה הפחד. עשוי ללא חת. אתם יודעים מה זה? פחד, חיתי. אני הולך מהעוני הזה, אני הולך להוציא לכם את הכניעה, את הפחד. והאמורי, אני, האמורי זה משום שאתה יודע מה לאמור, האמורי. והפריזי, אתם יודעים מה זה הפריזי? זה הפרזת, זה גם חומות, ארץ מפורזת. והחיווי, זאת החוויה שלך בחיים האלה, איך אתה הולך לעלות עם החוויה שלך ותלבש אסתר מלכות. והחוויה היא מול אותו והיבוסי. יבוסי זה מלשון תבוסה, שבו אתה מביס את כולם, מעטים מול רבים. אנחנו מביסים אותם, אל תתבלבלו. אל תקרו את כל ההולוגרמות והנפח. כי מעטים, עכשיו הוא אומר, ושמעו לקולך, ובאת אתה וזקני ישראל אל מלך מצרים. ואמרתם אליו, השם אלוהי העבריים נקרא עלינו ואתה נלחנה, וגומר. עכשיו תראו, מה יש פה? הסיפור פה הוא סיפור, זה לא סיפור, זה פשוט מדבר על היום. היציאה שלנו ממצרים היא ממש נמצאת בזמן הזה. איך אמרת שהדלקת את הנר? כי אם הדלקת נר, הנשמה שלך זה נר, כשאתה מדליק נר, זה הדלקת עוד נשמה. וזה הרגשות. הגרש זה הרגשות. עכשיו, הדלקת נר, החנוכיה שלך, זה הנשמה שלך. בסוד, כל הפנים שלנו זה חנוכיה. ואתה מאיר את העולם, איך אתה מאיר אותה? בתורה ובמעשים טובים. מאירים את העולם בתורה ומעשים טובים לכל מלאכת הקודש. נכון? זה השיר. אתה צריך להאיר את העולם. אתה מנורה בעצמך. לא המנורה הזאת של סמל החרטת מנידה והשקר הכישופי. זאת מנורה מחושפת ושקרית. המנורה היא כמו המנורה שמאחוריי. המנורה שהולכת בקווים ישרים. אין אצל בורא עולם לעגל פינות. המקום, האות היחידה שיש בה טיפה עיגול, היא סמך. בתוך הסמך נעוץ שמו של השטן. סמך מם חף סופית. ותדעו שבתוך העניין הזה, שפה הכל מקופל, הכל נמצא. אז אתה, כשהדלקת את הנרות, האור שלך זה הפנים שלך.
אומר לבורא לאהרון, שהוא מצטער שרואה שהם מקריבים את הקורבנות, והוא רק נתנו לו להדליק את הנרות. אומר לו הבורא, שלך גדולה משלהם, שלך אתה מדליק את כל העולם כולו. והוא אומר לך בגאולה, כשאתם לא מאמינים בגאולה, הרי לא יאמינו לגאולה, כמו שאומר משה, לא יאמינו לי, ובאמת לא האמינו לו. וכותבת הגמרא ואומרת, לא, הם לא יאמינים, הם לא מאמינים. אומר להם הנביא, תסתכלו למעלה, תביטו, עומד מעל בית המקדש. מה זה בית המקדש? ועשיתם לי מקדש ושכנתי בתוכם. בתוכך ממש שוכן הבורא, והמקדש תעלה על גג בית המקדש ותראו באורי, באור של הבורא אשר זורח. אם מצליחים להבין את זה, מבינים את הכל. אז אנחנו בזמן שזה צריך לבוא. ויש פה עוד ברורים קטנים שהקדוש ברוך הוא עושה, מי הולך איתו ומי לא. מי נותן מדמו, מחלבו וממעודו. את אלה הוא נמצא בבירור הסופי בדור האחרון. מי הולך עם הבורא? עכשיו אני אחזור רגע לסיפור עם הבחור בנתיבות. זה כדאי להקשיב, זה סיפור אמיתי לחלוטין. תראו כמה הוא חזק. אז אני עם השני החבר'ה האלה כל פעם מדבר איתם על בורא עולם ועל המהות שלהם בחיים ואיך יכול להיות. אמר לו, אתה יכול להיות בן אדם שמאמין וגם להיות צבאי ושיפוצניק והכל. למה אתה, מי אמר לך לא להיות? רק זה לא לשים כיפה. וככה הייתי איתם תקופה של כמה חודשים, ו זאת אומרת, בצורה חברית גם כן, ראיתי שהם פוטנציאל שאפשר להחזיר אותם, וגם עבדתי איתם כמה חודשים, לא משנה. בקיצור, אחד הימים, והם תמיד היו באים, שניהם, שני שותפים, היו עובדים חרוצים ועבדו באמת לעניין. ויום אחד אני בא לאתר בנייה, איפה שהם בונים, איפה שהם, ואני רואה בחור חדש, בעל השכונה, בחור חדש. ואני רואה אותו עם כיפה של הברס לוים, אבל אתם יודעים שמחסה כמעט את האוזניים. משהו מהגדולות, כאילו. עכשיו, אז אומרים, אהלן, נעים מאוד, יופי, הגיע לפה בן אדם דתי, סוף סוף יש לך חבר דתי, אני אומר כאילו בצחוק, כי אני מדבר איתם על, כאילו לא על דתי, אלא אתה יודע, בן אדם מאמין. עכשיו, אז אני חיכיתי שם על משהו אחר, לא משנה, ואני רואה את הבחור הזה שהוא לא עובד איתם ממש. הוא נכנס, שותה, יוצא, חוזר, מסתובב, הולך, חוזר, יוצא. משהו לא נראה בסדר בבן אדם הזה. עכשיו הוא ניגש אליי, אומר לי, תגיד, מתי יש פה מנחה? אני אומר, בשעה 2, היה שעה 12, משהו כזה, 11, 12. והוא הולך, עושה איזו פעולה קטנה, חוזר, מסתובב, הולך, חוזר, הולך, חוזר. ואני אומר, רגע, משהו לא בסדר, איך הם יכול להיות שיש לחבר'ה רציניים, איך הם לקחו מישהו שלא עוזר להם בעצם? כי הוא לא עובד, הוא כולם הולך, חוזר, הולך, חוזר, מהכיפה הגדולה הזאת.
וכל איזה כמה חצי שעה הוא אומר לי, נו, הגיע זמן מנחה? כמה זמן עוד יש למנחה? מתי מתפללים מנחה? כאילו השאלה חזרה על עצמה כל השעה הזאת, כי כבר אמרתי לו זה בשתיים הזה, ואמרתי לו גם איך מגיעים לבית כנסת, אמרתי לו גם שאני אקח אותו. יראה לו איפה המקום. טוב, בקיצור, אז אני הולך לבחור הזה שמעסיק אותו. ואני אומר לו, תגיד לי, הבאתם לפה בחור לעזרה, אבל הוא לא כל כך עוזר לכם בעצם בתכלס. אני רואה, הוא לא צובע, לא, רק בר, בלבל את השכל כזה, הולך, חוזר, הולך, חוזר. אז הוא אומר לי, חיים, בוא, הוא לקח, אומר לי, בוא, אני אקח אותך לצד, ואני אגיד לך מה הסיפור שלו. הוא אומר לי, אתה יודע מה המקצוע שלו? האמיתי? מה הוא עובד? לא, לא, לא. הוא לא נראה שיפוצני ככל. הוא אומר לי, אתה יודע מה המקצוע שלו? תקשיב טוב. לא, לא, מה? הוא אומר לי, הוא גנב. הוא גנב מקצועי. כזה שפורץ לבתים. זה המקצוע שלו. כבר שנים. גונף, מזה הוא מתפרנס. טוב, אז אני אומר לו, טוב, מה קרה לגנב? שם כיפה בגודל של... ולמה הוא כל הזמן מחפש את המנחה? מה הגנב רוצה לחזור בתשובה? הוא אומר לי, חיים, תשמע. שבוע שעבר, הוא הלך ופרץ לבית של אלמנה. שמה בנתיבות, באזורים האלה. בדרום. והוא ככה פותח את המגירות, עכשיו הגנבים עובדים בחושך. עם פלס, אתם יודעים. והוא מגיע לאותו בית של אותה אלמנה. ויש שם שידה, הוא פותח אותה, והוא מתחיל לחפש ולקחת דברים של יקרה ערך לשים בסקית שלו. עכשיו, אתם יודעים שיש חושך ושקט, וכשאתה נמצא במתח, כי אתה יודע, אולי ישמעו אותך, אולי זה, פתאום הוא שומע קול מאחוריו, במרוקאית, שאומר לו, איך אתה לא מתבייש? הוא כפו עצמותיו, הוא לא הבין מי מדבר איתו, חושך, הוא בתוך מסדרון, שידה לפניו, והוא בא להעמיס. אומר לו הכל, איך אתה לא מתבייש? סבא שלך היה צדיק, היה בא אליי, מתפלל אצלי, איך יכול להיות שאתה פורץ לאלמנה? איך יכול להיות? לך תקום, תעשה תשובה. עכשיו, הוא לא יודע מי מדבר איתו. הוא מסתובב עם הפנס, בשק, כאילו, בבעלה. הוא רואה תמונה גדולה של הבבא סאלי. ומתוך התמונה... התמונה מדברת אליו, זה סיפור אמיתי. הבן אדם ראה, הבבא סאלי, התמונה מדברת אליו, ואומרת לו את השם של הסבא שלו, את השם של אבא שלו, את השם שלו, איך אתה לא מתבייש? הוא השאיר את הכל, ברח במנוסת אמוק. לא ידע למי ללכת, מהצער, מהפחד, הלך לאותו חבר שיפוצניק, שהוא מכיר אותו מילדות. סיפר לו, העיר אותו באמצע הלילה, אמר לו, בוא תראה מה קרה לי. הוא אומר לו, מה אתה אומר? הוא אומר, זה עכשיו מה שקרה. הבבא סאלי דיבר איתי מתוך התמונה שלו. וידע את השם של סבא שלי, סבתא שלי, אבא שלי, את השם שלי, ואומר, ויודע את השם של האלמנה שנכנסתי אליה, איך אני לא מתבייש.
הוא אמר, אני עוזב את הכל. החוויה הזו, העוצמה שהייתה בה, הוא ראה פה שהגיע הזמן שהוא לא חזור בתשובה. כשהוא סיפר לי את הסיפור הזה, אני כבר ראיתי חוויות בחיים שלי, ויודע שכל מה שמעל הטבע זה הכי בטבע אצל אנשים כמוני. ואני האמנתי לכל מילה, ואני יודע שהכל היה שם. אתה רואה את הבן אדם, אם היית רואה אותו, איך הוא הולך וחוזר, אם הייתם רואים, הייתם מבינים שפקד אותו משהו מטורף. זה שיגע אותו. והוא התחיל לחפש בית כנסת לעוד תפילה, לעוד זה, ואמר, אני אעשה תשובה, אני אעבוד בשיפוצים, אני... והוא החבר הזה רצה לעזור לו. עכשיו תקשיבו, זה לא בזה הסתיים. אז זה הכוח של הבבא סאלי. והבחור הזה, אז אני, כשהוא חושב שהוא סיפר לי את זה, אז לקחתי אותו, ראיתי איך שהוא לא יודע להתפלל, זה היה ממש טרי, זה היה ביום יומיים האלה. אז עזרתי לו, הבאתי לו את הסידור, הראיתי לו איך להתפלל. הבאתי לו שתייה, שיר היה רגוע. בקיצור, הגיע אחרי צהריים, ערב, וקבעתי למחרת, או לא זוכר אם זה היה באותו יום, למחרת קבעתי עם אותו אחד שאני אבוא אליו לבית. באתי להביא לו כסף או משהו לא משנה, באתי אליו לבית, ואני רואה שהוא גר עם גויה, בחורה טובה, פיליפינית. על יהודים, גויה. ואני אומר לו, כשבאתי לו, אמרתי לו, תשמע, אתה מכיר אותי, אני כבר דיברתי איתך, מדבר איתך הרבה. אתה בא, כמו שאמרתי, ראית את החבר שלך, שהבבא סאלי דיבר אליו מתוך התמונה, כי הוא נמצא בחטא גדול. אבל אמרתי לו, תדע, החטא שלך הוא לא פחות משל הגנב. אתה חי עם גויה. כל פעם שאתה מכניס קדושה לתוך טומאה בשמיים, הסבא והסבתא שלך וגם הבבא סאלי צועקים. הוא שמע את זה. הסתכל עליי. אתם יודעים, יש לפעמים שאתה לוקח חץ ופוגע בול במטרה. הוא אמר לי, טוב, אני אחשוב על זה וזה. למחרת, או באותו ערב, זכור זה היה משהו כזה, לא שזה היה למחרת. הוא בא, היה לו איזה אוטו סוברו ישן כזה, וכל האוטו עמוס מזוודות, הוא קורא לי, חיים, חיים, בוא בוא דחוף, אני צריך לדבר איתך. הוא לא, מה? הוא אומר, אתה רואה? כל האוטו זה המזוודות שלה, זה הבגדים שלה. אני החלטתי מה שדיברתי איתך, אני מפסיק עם זה, אני פשוט מתחיל לשמור שבת, מתחיל להניח תפילים. עכשיו אמרתי לו, תשמע, אל תעשה את זה ככה. היא בחורה טובה, אמנם גויה, היא אהבה אותך. אתה לא יכול לזרוק אותה ככה מהבית, לשים לה את כל הדברים במזבדה. אתה פוצע את הנשמה שלה. גם כשאתה רוצה לעשות משהו כזה, תהיה קודם כל בן אדם. אל תזרוק אותה ככה מהבית, היא לא מבינה עכשיו את התשובה שאתה עושה. אלה נשמות שהתגלגלו לפה, והיא... מי שמכיר את הפיליפיניות, או את אלה, הן מאוד מאוד נאמנות, ומאוד מאוד קשורות לבעלים שלהם, או למי שאיתם. למרות שיש פגיעות שהיום נפגעו, כמובן מהדורות האלה, אבל ביסוד שלהם הם כאלה. מדבר על הפיליפיניות, לא על התאילנדיות. ואז הוא מסתכל על מה זה, חיים, מה אני אעשה?
אמרתי לו, תתי, קח אותה לשיחה, אתה לא תזרוק לה את הדברים, תמצא לה קודם כל בית, שהיא תעבור אליו, ותעשה את הכל לפי הספר, כי עד אתמול היית איתה. היום זה כבר יום אחר, אתה קיבלת על עצמך, אבל אל תפגע, תעשה את זה. אז הוא באמת לא ידע מה לעשות, הוא המיס את הדברים שלה, והוא כבר התחיל להגיד לה, אני איזה, ו... אמרתי לו, מקסימום תשאיר אותה בדירה, ותעזוב את הדירה, תשלם שכירות עוד חודשיים, שלושה, ותחזור לנתיבות. ככה תהיה, היא לא תדע איפה אתה, ולא תשגע אותך. הוא שמע לי, הוא שמע לי, בסוף זה נגמר בחיתו, מה שנקרא, כל טוב, הוא חזר בתשובה, אני לא ראיתי אותו כמה שנים, אבל זה סיפור אמיתי, וזה מראה לך איך בתוך העולם הטבעי הזה יש סיפורים מעל הטבע. אני חייתי עם החלבן, גם עם אשתו עכשיו שנפטרה אתמול, היה שיעור הזה גם לעילוי נשמתה, ולעילוי נשמת יצחק אבוחצירא והחיילים וכל האבא של שיר ואבא של צירה ואבא של כל מי שביקשנו עליו, יהיה שיעור לעילוי נשמתם ותהיה מנוחתם בגן עדן עליון, אמן ואמן. אז אתם רואים, אמרתי שרואים סיפורים, אבל אתה צריך לחיות מעל הטבע. זה גם החלבן בזמנו היה אומר, מי שמחפש בטבע ימצא את הטבע. אבל אם אתה מחפש מעל הטבע, אתה תמצא את מעל הטבע. אז לכן אני אומר, תמיד, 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 תחיו לא כמו שרוצים שתחיו. תחיו ותראו את הדברים, איך הם נראים באמת. ולכן, הנה, הבאתי לכם סיפור על הבבא סאלי, מה זה המשפחה הזאת. אתם יודעים שבתחילת השבוע, הרי כשהיה במוצאי שבת, זה היה ההילולה שלו. אז למה הפציצו את נתיבות דווקא? מי שמפציץ שם זה אותם אילומינצים. זה לא החמאס באמת, החמאס לא הסתבך עם הבבא סאלי. הם, תדעו לכם, שהערבים יודעים מה זה קדוש, עושים לו כבוד יותר מלשייח שלהם. יהודי קדוש, הם יודעים שהוא קדוש אמיתי. אין מצב שהם ירו על הבבא סאלי, ירו על הכיוון של נתיבות. סך הכל מה שעשו האילומינצים האלה מתוכנו, שיודעים את הכוח של הבבא סאלי, רצו למנוע מאלה שמגיעים, ידעו ששלושה, ארבעה, חמישה, שבוע אחרי הפטירה, אנשים מגיעים. פשוט רצו להפחיד אותם שיש הפגזות בנתיבות ושלא יגיעו. בדיוק כמו שעשו עכשיו במירון. ירו לכיוון מירון. מי יורה למירון? לרשב"י. אלה עכשיו נלחמים בבורא עולם ובשליחיו. אז אל תדאגו. השם ערך אפיים. אבל עוד רגע יקום ויעשה בהם שפטים. ונתתי אותותיי בקרבה. אז טוב, השם יברך את כולכם. אנחנו פה כבר בשעה השלישית אחרי חצות. אני מקווה שהחכמתם, השכלתם, שהשם יברך כל אחד ואחת מכם בכל הברכות שכתובות בספר הקדוש הזה. כל אלה שתורמים ועוזרים ועושים ונותנים. קחו את הכל בשיא הרצינות, תפיצו, תחשבו על זה. מחר ט"ו בשבט תלכו לקנות את הפירות הכי מובחרים של ארץ ישראל בלבד, ותקפידו שיהיה רימון ותמר ותאנה וכל הפירות, וחיטה ושעורה,
וזית, ושמן זית. ותעשו על זה את הברכות. אני בעזרת השם גם יעלה את זה בקבוצה וגם אדבר על זה מחר. וברכו כולם. לילה טוב לכולם. שהשם ישמור את החיילים ואת החטופים ואת כולם, את החיילים הפצועים, ירפא את כולם, ובעזרת השם בקרוב משיח צדקנו. אמן ואמן.